חז"ל לימדו אותנו כלל, דבר ביתו מה טוב. וכמו שהזכרנו את זה כבר כמה פעמים, אחד הדברים של המשמעות של המילים זה כשמגיע זמן מסוים ללמוד מעניין הזמן. ומה הסיבה? רבנו ארי כותב בשאר הכוונות, הוא אומר יסוד גדול, הוא אומר הזמן הוא מציאות רוחנית. אנחנו, כמו שאנחנו נוסעים בעצם ברכבת, הזמן זה כמו רכבת שכל פעם אנחנו מקבלים, מגיעים לתחנה אחרת. וזה המשל, והנמשל זה שבמשך השנה אנחנו עוברים השפעות במציאויות ופעולות רוחניות ונפשיות, כל פעם זה חדש. זאת אומרת, העניין של חודש אלול שונה לגמרי במהותו מחודש אב, וממילא גם המציאות שלנו והעבודה שלנו וההסתכלות שלנו גם משתנית לפי זה. ובפרט, רבנו ארי כותב, בפרט בפרט ימים טובים. החגים בעם ישראל זה כמובן לא זמן של בילוי, ודאי לא, וגם באמת למנוחה כן, אבל מנוחה עם משמעות ותוכן מסוים. ולכן כדי שנכין את עצמנו לקבל את ההשפעות של הזמן, זה אחת העצות היסודיות ביותר, זה ללמוד מעניין הזמן. מה הזמן הזה מסוגל, ומה התכלית שלו, ולמה הקדוש ברוך הוא עכשיו מנהיג אותנו ומשפיע עלינו בדרך כזאת או בדרך אחרת. עכשיו לכן חז"ל אמרו, דבר ביתו מה טוב, תלמד מעניין הזמן. אז אתה, על ידי הלימוד אתה מכין את עצמך לקבל בעצם את ההשפעה של הזמן. עכשיו אנחנו כבר, ברוך השם, כמו שנאמר, סמוך ונראה כבר לראש השנה, דבר קצת מעניין של ראש השנה, ועושה, זה לא רק ראש השנה, זה שלושה שבועות. כי למעשה, מראש השנה עד שמחת תורה זה מהלך אחד, ומה שאנחנו רואים שיש חגים שונים, אז החגים הם למעשה שלבים בתוך המהלך. אבל המהלך הוא מהלך אחד. כדי קצת להתבונן בדבר, נגיד דרך של משל. היה יהודי שרצה לבנות בית. אז הוא שמע שיש איזה מהנדס, ארכיטקט, שהוא יכול לייעץ ובעצם להוציא מן הכוח על הפועל את כל הבניין של הבית. הוא קבע איתו פגישה. הוא בא, אז הדבר הראשון שהארכיטקט שאל אותו, בעצם, מה אתה רוצה? איזה בית אתה רוצה? זה מה לא תראה, צריך חדרי שינה, צריך חדר סלון, כמובן מטבח וכן הלאה, צריך חדר עבודה, חדר לאורחים, וביקש את כל מה שהוא רוצה. המהנדס אמר לו, בדיבור הראשון הוא אמר לו, תראה, אני לא אומר לך כמה זה עולה, אבל בערכה כללית זה כך וכך עולה הכסף הזה, הבית הזה. אז הוא אמר לו, בסדר. אז המהנדס אמר לו, תראה, אני מעלה עכשיו את כל הבית לתצוגה גרפית. ייקח לי קצת זמן, ואתה יכול לבוא ולראות איך הבית נראה. אתה תוכל ממש לטייל בבית. בתוך המחשב תוכל לטייל בבית, אתה תראה את הכל. אתה רוצה שינויים, אז אתה יכול לשנות. ואתה אמר לו, בסדר, מתי אני אבוא? אמר לו, עוד שלושה שבועות, אבוא עוד שלושה שבועות. אחרי שלושה שבועות הוא בא, היהודי הזה בא אל הארכיטקט, ואז הארכיטקט הראה לו את התבנית של הבית. עכשיו זה היה, יש כבר תלת מימדי וכל מיני בחינות, אתה יכול לראות, בעצם את כל מציאות הבית אתה יכול לראות. ואז כשהוא ראה את זה, אז הוא אמר לו, תראה, אני רואה שהחדר הימני הוא קצת יותר מדי גדול לצרכים, ואילו החדר השמאלי שסמוך לו הוא יותר מדי קטן. אז תזיז את הקיר במטר. אמר לו, אין בעיה. לקח את העכבר, עשה שם שתי לחיצות, הקיר עבר מטר, ועכשיו זה יסתדר כמו שהוא רוצה. אחר כך במרפסת הוא אמר לו, תראה, אני רוצה שאת המרפסת תגדיל. תגדיל קצת את המרפסת. עכשיו כשאני רואה את זה, זה מרפסת קצת קטנה לנו. כלומר, אין בעיה. הזיז את הארבר, הגדילו את זה, עשה כמה שינויים, ומעין אלה. לאחר מכן אמר לו, כן, זה מה שאני רוצה. אמר לו, בסדר. העלה את כל זה על חוזה, אמר לו, בוא נחתום. אנחנו, אחרי החתימה של החוזה, מקדמה, אנחנו יוצאים לדרך. באמת, למחרת, אחרי יומיים. התחילה זה, הקבלנים, בפועל, הבנאים התחילו לעבוד על הבית הזה. עבר שלושה, ארבעה חודשים, אמר לו, זה ייקח שנה, אמר לו, אחרי שלושה, ארבעה חודשים, הוא בא, הוא ראה, אמר לו, תראה, אתה יודע,
אותו יהודי אמר לארכיטקט, הוא הלך לבקר בזה, אמר לו, תראה, הקיר הזה, אני הייתי משנה אותו. אמר לו, מה היית רוצה? אמר, אני הייתי מעביר אותו קצת. אמר לו, אתה לא יכול עכשיו להעביר אותו. אמר לו, אתה יודע מה זה להעביר את הקיר עכשיו? עכשיו זה להרוס ולבנות מחדש, זה הבעיה הרבה הרבה יותר גדולה. אמר לו, בפעם הקודמת עשית לי את זה בתנועה אחת. אמר לו, כן, במחשב, להעביר קיר במחשב זה בדיוק שנייה. אחרי שהתחלנו לבנות את הקיר, להזיז את הקיר במטר, זה כבר סיפור אחר לגמרי. זה משנה את כל הזמן וכל הסדר של הבריאה, הבנייה. אמר לו, טוב, בסדר, אז לא צריך, אז אל תעביר את זה. זה משל. הנמשל הוא למעשה שהפגישה של היהודי עם הארכיטקט זה הפגישה שלנו עם הקדוש ברוך הוא בראש השנה. זה מה אנחנו בעצם מתחילים לעשות בראש השנה, אנחנו מתחילים לבנות את כל השנה הבאה. לכן הפגישה זה בעצם הבית שאותו יהודי רוצה לבנות, זה באמת בית אמיתי, אבל זה בית רוחני. אנחנו רוצים לעשות בניין חדש, זה נקרא, בשביל המקובלים זה נקרא קומה חדשה לנפש שלנו. והתכלית שלנו זה לבנות בעצם מדרגה חדשה, שזה הבית החדש, מדרגה חדשה של התקשרות שלנו, התקשרות פנימית שלנו, נפש, רוח, נשמה, זה בעצם לב ומוח שלנו, התקשרות חדשה עם הקדוש ברוך הוא. ואז הדבר הראשון שאדם אומר, שתי דברים אדם צריך פה, לדעת קודם כל מה הוא רוצה, דבר ראשון אנחנו רוצים לדעת מה אנחנו רוצים, דבר שני, אם יש לנו מספיק כסף בשביל זה. אז זה שתי הסוגיות שלנו. סוגיה אחת זה לדעת מה אנחנו רוצים לבנות. באופן כללי, בעזרת השם המשך אני אכנס לפרטים, אבל באופן כללי, הבנייה החדשה שאנחנו רוצים זה להכיר ולהתקרב לקדוש ברוך הוא במדרגה חדשה. כלומר, כל שנה זה מסלול שלם בפני עצמו. הבית החדש, זה למעשה, והצדיקים אמרו שהבית האמיתי של האדם זה בניין הנפש של האדם. כפי איך שאדם בונה את הנפש שלו, ככה הולך עם זה לנצח נצחים. אז הבניין של הבית זה לדעת מה אני רוצה בבניין הנפש שלי. זה נקודה אחת. אחר כך, מה השאלה הראשונה שהארכיטקט שאל אותו? אמר לו, יש לך מספיק כסף בשביל זה? ובנמשל צריך רצונות וכיסופים. וכשאדם רוצה לבנות בניין חדש ברוחניות, אי אפשר, התחלת הכל, לאחר מכן יש מעשים, יש מחשבות, יש הבנות, יש התבוננויות, יש עצות הלכה למעשה. אבל היסוד של הכל, שממנו הכל מתחיל, זה קודם כל שאדם יהיה חזק בדעתו בזה שהוא רוצה את הדבר הזה. זה לא רצון באלמה. לפעמים אדם, יש לנו רצונות, יש דברים שאנחנו מאוד מאוד רוצים, יש דברים שאנחנו קצת רוצים. יש הבדל בעוצמת הרצונות. בנקודה של הבניין החדש זה צריך להיות שעיקר הרצונות שלנו יתמקדו בנקודה הזאת, לדעת שבשביל זה באנו לעולם. באנו לעולם כל פעם לבנות שנה חדשה. לבנות שנה חדשה זה לבנות קומה חדשה בהתחברות וההתקשרות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, והתחברות עם הקדוש ברוך הוא זה עם התורה, ועם התורה זה עם עם ישראל. זה שלוש אהבות שיש בכללות, שלוש אהבות יש, אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. אז כל השלוש הנקודות האלה, אז בעצם אנחנו באנו לבנות את הבחינה הזאת. העניין של למה זה, למה הוא אמר לו עוד שלושה שבועות? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל השלושה שבועות. בהגדרה ראשונה, שלושה שבועות זה מראש השנה עד הושענא רבה. בהושענא רבה, למעשה, בימים האלה אנחנו עובדים על השורש שהתחיל בראש השנה. בראש השנה זה רצונות. זה עניין של רצונות בבחינה כללית. לאחר מכן צריך לרצות, לנקות את השטח, זה עשרת ימי תשובה. לאחר מכן לגלות את הרצונות של ההתחברות באהבה, שזה ימי סוכה, ממוצאי יום כיפור עד שמחת תורה, זה נקרא ימי החסד, ימי האהבה. אז אנחנו גם מגלים את שתי נקודות, גם על מה אנחנו צריכים לתקן, וגם למה אנחנו רוצים להתחבר. זו החלוקה של, אחת החלוקות של שלושת השבועות האלה. למעשה, יש הרי בליל השנה רבה, אחרי חצות לילה, בדרך כלל אחרי תפילת שחרית, מה נוהגים לברך, אם אתם זוכרים? מה נוהגים? אנחנו נוהגים להגיד, פתקה טובה. מה זה פתקה טובה? פתקה בעצם זה החתימה לחברה הקבלנית. זה מה שהוא חתם איתו על החוזה.
השנה מתחילה לצאת לדרך. ברגע שהפתקאות, זה נקרא בספרי המקובלים כתוב שנותנים בשמיים, נותנים את הפתקאות לשליחים, לשלוחים שיוצאים בעצם לפעול איתנו כל השנה. זה הבניין של הבית. נשים לב שכמו שיש בבניין בית, יש את העניין של התוכנית והמחשבה והרצון, ובינתיים זה עלה על גרפיקה של המחשב, ואחר כך יש את כל השנה לבנות את הבית. לתכנן זה שלושה שבועות, אבל לבנות אותו זה שנה שלמה. כך גם השנה באמת מחולקת אצלנו ברוחניות. מראש השנה עד השנה רבה, אנחנו בונים בעצם ברצון, במחשבה, את הבית. אבל צריך לדעת, מיד שהפתקאות יוצאות לדרך, אז אנחנו כבר, זהו, זה כמו, זה שינוי. עכשיו לשנות קיר בבית, אחרי שאנחנו מתחילים לבנות, זה הרבה הרבה יותר קשה מאשר לשנות את זה בשלושת השבועות הראשונים. בשלושת השבועות הראשונים זה בקל, זה כמו במשל. לשנות קיר במדיה במחשב, בתצוגה במחשב, זה רגע אחד. אבל אחרי שהקיר כבר בנוי, זה כבר הרבה יותר קשה. לשנות דברים אחרי זה, אחרי שהם ייצאו פתקאות לדרך, זה כבר, לשנות את הדברים זה כבר הרבה יותר קשה. יש שאלה, בכתבי רבנו ארי, רואים לכאורה סתירה. במקום אחד רבנו ארי כותב שהפתקאות יוצאות לדרך בהושענא רבה. במקום אחר כתוב בשמחת תורה. אבל זה, לכאורה זה סתירה. אז רבנו ארי מיישב את הסתירה הזאת, הוא אומר, באמת, זמן הפתקאות זה הושענא רבה. הקדוש ברוך הוא נתן עוד 24 שעות, עוד זה, ומתוך השמחה, של שמחת תורה, אפשר לשנות את הפתקאות. זאת אומרת, הפתקאות יכולות להמתין עד שמחת תורה, ויש דעה, וזה כבר למי שרוצה עוד קצת לשנות, עד זה, עד יום ראשון של איסרו חג. השנה סוכות יהיה, שמחת תורה זה שבת, אז במקרה שלנו זה באמת יום ראשון בבוקר. ההקפות השניות, השמחה של ההקפות השניות, זה עוד הזדמנות לשנות את הפתקאות. אבל אחר כך כבר אי אפשר. זה נחתם, זה יוצא לדרך. תמיד אדם יכול לשנות הכל. בתפילה, מעומק הלב, תמיד אפשר לשנות הכל. אבל זה לדעת שהשינוי אחר כך זה כבר שינוי אחר לגמרי. זה כמו שאמרנו, במחשב אפשר לשנות בקלות. בשנייה אחת משנים קיר, מעבירים קיר מעוד מטר לפה, עוד 2 מטר לפה. אבל אחרי שהקיר בנוי, כמו במשל, אז כך זה גם במשל. במשך השנה השינוי כבר הוא הרבה יותר קשה. למעשה, השנה, כל מה שעובר על האדם במשך השנה, זה פועל יוצא מכל העבודה של השלושה שבועות. הראש השנה עצמו למעשה זה השורש של הכל. זה נקרא כתר, זה בחינת, זה אפילו לא במחשבה, זה עוד קודם המחשבה. זה בעצם הרצון של האדם באופן כללי, עוד לפני לרדת לפרטים, איך אתה רוצה, מה אתה רוצה. זה ההתחלה של הכל. לכן החכמים שתקנו עוד יום אחד של ראש השנה, הם תקנו עוד יום להוריד את זה יותר למחשבה, מהרצון למחשבה. לכן היום הראשון של ראש השנה, שהוא בעצם ראש השנה מהתורה, באלף בתשרי זה ראש השנה מהתורה, זה עצם הרצון. היום השני תוריד את זה יותר לבחינת מחשבה. אז העבודה של ראש השנה זה בעצם שורש השנה, וכך זה גם נקרא. לכן זה ראש, ראש תמיד זה שורש של כל דבר, שורש של כל השנה. מה זה באופן כללי? זה אמרנו באופן כללי, מה אנחנו פועלים בראש השנה ובכל שלושת השבועות. עכשיו צריך להוריד את זה הלכה למעשה, מה היא עבודתנו בראש השנה? מה אנחנו צריכים לעשות? אז מה שנגיד זה באופן כללי על כל יומיים של ראש השנה, ובאמת זה כל השנה, אבל זה ממוקד יותר, העבודה ממוקדת בראש השנה עצמו. יש 3 נקודות של עבודה בראש השנה, 3 נקודות כלליות, אבל בפרט לחשוב את המחשבות האלה, השנה יש לנו רק יום אחד, זה בזמן תקיעת שופר. להתחיל לחשוב את זה לפני התקיעה, ותוך כדי התקיעה לחשוב את 3 נקודות שאנחנו בעצם מבטאים את הרצון השורשי. 3 נקודות האלה הן שורש כל העבודה שלנו, כל השנה ובאמת כל החיים. זה ה3 נקודות שבעצם מהם נובע כל המציאות שלנו. אז נראה מהם 3 נקודות.
הנקודה הראשונה, אז אני נאמר ככה, זה לחשוב את הנקודות האלה כל הימי, יומיים של ראש השנה, אבל בפרט בתקיעת השופר. למה דווקא בתקיעת השופר לחשוב את זה? רבנו ארי כותב שבתקיעה הראשונה של השופר יורד בעצם כל המציאות של השנה בשורש רוחני. בעצם זה כמו טיפת זרע, בזרע של עץ. כל העץ מאיפה הוא גדל? ייקח לו שנה, שנתיים לגדול. אבל נשים לב, מה עם החומרים של העץ? מאיפה יש לעץ? מאיפה הוא בעצם נולד ונוצר העץ? הכל זה מטיפה אחת, מנקודה אחת של זה, של גרעין של העץ. זורים אותו באדמה והוא צומח. זה מלמד אותנו דברים, זה יסוד מאוד גדול. בכל המהלך הרוחני, היסוד הזה. בטיפת רצון, במחשבה אחת של רצון, עולמות שלמים נבנים. וזה הרצון, ממש הגרעין של כל השנה, זה ראש השנה. עכשיו, אבל, כמו שהחקלאי צריך לדעת טוב איך לשתול, איך לזרוע את הזרע, מה הוא צריך להכין, כך גם אנחנו צריכים להכין את הזריעה הזאת של הגרעין. יש שלוש נקודות יסודיות בדבר הזה. דבר ראשון, כתוב בזוהר הקדוש ובמדרש, הרי בראש השנה כפשוטו דנים את כל העולם. ובשמיים יש הרבה בתי דין, זה לא בית דין אחד בשמיים, יש הרבה בתי דין בשמיים, והם כבר מוקדם בבוקר הם מחכים שתתחיל עבודת היום. עבודת היום בשמיים זה לדון, זה הדין, לכן זה נקרא יום הדין. אז דנים את העולם, זה כפשוטו. אבל כתוב בזוהר ובמדרש, הם לא מתחילים את הדין עד שעם ישראל כביכול לא נותן את האישור להתחלת הדין. מתי אנחנו נותנים את האישור להתחלת הדין? בתקיעה הראשונה של השופר. עד התקיעה הראשונה של השופר, הבתי דין לא מתחילים להתנהל. זאת אומרת, אנחנו בעצם תוקעים בשופר, הבתי דין מתחילים את עבודתם. ואז כתוב, על זה כתוב, ואז, שקם הקדוש ברוך הוא מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. ברור זה דבר, שבתקיעת השופר, כל הדין מתמתק והופך להיות דין של הופך להיות דין של רחמים. ועל זה אומר הזוהר הקדוש, אשרי העם יודעי תרועה. זה פסוק בתהילים. אשרי העם יודעי תרועה זה פסוק בתהילים. אבל הזוהר הקדוש אומר, מה דוד המלך אמר בתהילים? אשרי העם יודעי תרועה. לא תוקעי תרועה או מריעים בתרועה, אלא יודעי תרועה. אז אומר, הזוהר הקדוש שואל, וכי גויים לא יודעים לתקוע בשופר, לא יודעים להריע בחצוצרות? למה דוד המלך משבח את עם ישראל? אשרי העם יודעי תרועה. מה זה העניין של יודעים? אומר הזוהר הקדוש, יודעים את סוד התרועה. יודעים מה לכוון בזמן שיש את תקיעת השופר. אז הכוונה הראשונה, זה כותב רבי יונתן אפשיץ בספר יערות דבש. הוא אומר, מה הכוונה שאנחנו צריכים לכוון, הכוונה הראשונה שאנחנו מכוונים בתורה, אנחנו מכוונים שאנחנו יודעים שעכשיו הקדוש ברוך הוא דן אותנו, ואנחנו מקבלים את הדין שלו באהבה ובשמחה, כי אנחנו יודעים שכל מה שהוא דן אותנו, הוא דן אותנו רק ברחמים ולטובתנו הנצחית. וזה, אז על זה אומר רבי יונתן אייפשיץ, אומר, כשאדם מכוון את הכוונה הזאת, בזה הקדוש ברוך הוא קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. זאת אומרת, המתקת הדין השורשית ביותר היא, שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים שאתה דן אותנו, ואנחנו מראש מקבלים את הדין שלך באהבה ובשמחה. ולמה אנחנו מקבלים את זה באהבה ובשמחה? כי אנחנו מבינים שזה לטובתנו. כל מה שאתה דן אותנו זה רק לטובתנו. עכשיו, בזה, ביסוד הזה שאומר רבי יונתן אייפשיץ, קצת צריך להתבונן. למה אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא ואומרים, כל מה שאתה דן אותנו, אנחנו מקבלים באהבה ובשמחה. למעשה זה יסוד בכל העבודה, ההתבוננות שלנו, המחשבה שלנו, זה הנקודה הזאת. למעשה, השורש של השאלה של ההתבוננות הזאת, זה במה שחז"ל אומרים, עלה ברצונו של הקדוש ברוך הוא, לברוא את העולם במידת הדין. ראה שאין העולם יכול להתקיים, שיתף איתו מידת הרחמים. השיתוף של מידת הרחמים זה לא ביטל את מידת הדין. זה המתיק את מידת הדין, אבל זה לא ביטל את מידת הדין. בעצם הרצון של הקדוש ברוך הוא שהעולם יונג על פי מידת הדין. אז עכשיו זה יותר ממותק, נכון, ממה שהיה הרצון כביכול הראשון. אבל הקדוש ברוך הוא עדיין מנהיג את העולם במידת הדין. וכמו ש...
רבי שמעון בר יוחאי אמר, אני יכול לפתור את העולם ממידת הדין. כתוב בגמרא במסכת סוכה, אבל הוא לא פתר את העולם ממידת הדין. אז רבי נתן שואל, אתה יכול לפתור את העולם ממידת הדין? למה לא פתרת את העולם ממידת הדין? אם אתה יכול, למה לא פתרת את העולם ממידת הדין? אז אומר רבי נתן, מכיוון שרבי שמעון בר יוחאי ידע שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יפתור את העולם ממידת הדין, לכן הוא לא פתר. הוא ידע את הסוד איך לפתור את העולם ממידת הדין, אבל הוא ידע גם שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יפעל בסוד הזה. אז הקדוש ברוך הוא למעשה, כל זה שיש דין בעולם זה רצונו של הקדוש ברוך הוא, כי אם הוא לא היה רוצה, הוא כל יכול, הוא יכול, היה יכול לברוא את כל המציאות אחרת לגמרי. אנחנו רואים, לא, הוא בחר לברוא את העולם במידת הדין. ופה כמובן מתעוררת השאלה, הרי היסוד של כל האמונה שלנו והשקפה שלנו, שהקדוש ברוך הוא הטוב השלם. ומה כשאנחנו מגדירים על אדם או על מישהו שהוא טוב, מהי ההגדרה של טוב? הרמח"ל אומר, טוב זה כשהוא מטיב לאחרים. אם הוא לא מטיב לאחרים, במה הוא טוב? אדם יכול להיות חכם גדול, אבל הוא חכם לעצמו, הוא לא חייב להיות חכם לאחרים. החוכמה לא מוגדרת במה שהוא אומר לאחרים או מה שהוא מגלה לאחרים. אם הוא, נניח, הוא אדם שאיזשהו סיבה הוא מופנם, לא רוצה לדבר, הוא נשאר חכם, אפילו שהוא לא מגלה את חוכמתו. אבל טוב, לא מוגדר המושג טוב, אלא רק שהוא מטיב לאחרים. והקדוש ברוך הוא הטוב השלם, אז ממילא כל ההטבה, כל מה שהוא מתנהג איתנו תמיד זה הטוב השלם, זה שלמות הטוב. אז אם הקדוש ברוך הוא שלמות הטוב, כמו ששואלים הרבה בספרים הקדושים, אז הרמח"ל אומר, אם הוא הטוב השלם, אז למה יש מידת הדין? אז אם כך, למה הוא ברא? מה זה מידת הדין? מידת הדין זה כל האיסורים שאנחנו עוברים, כל הצמצומים, כל הקשיים, כל ההתמודדויות שלנו, כל הצער, כל השעות, כל הגזרות, הכל זה בעצם הנהגה של מידת הדין. אז במה זה, איך זה מסתדר עם זה שהקדוש ברוך הוא הטוב השלם, שיש כזה הנהגה? אומר הרמח"ל שהדין הוא שלמות הטוב של הקדוש ברוך הוא. שלמות טובו של הקדוש ברוך הוא זה מידת הדין. זה צריך קצת להבין. השלמות טובו זה, אתמול מישהו זרק חץ בול פגיעה בזה שהוא ביזה אותי, הרגשתי צער מאוד גדול. זה שלמות הטוב, שאני אעבור את הביזיונות האלה, שאני אעבור את הצער הזה? אומר הרמח"ל, כן, כן, זה שלמות טובו של הקדוש ברוך הוא. אבל כמובן צריך להבין למה. למה זה שלמות טובו של הקדוש ברוך הוא שנעבור את מה שאנחנו עוברים? אז אומר הרמח"ל, זה היסוד כתוב בהרבה ספרים. אומר הרמח"ל, בגלל שאנחנו עוברים את מציאות מידת הדין בעולם הזה, אז כל העולמות והנשמות יזכו לעילוי מאוד מאוד גדול לאין שיעור בגלל שאנחנו עוברים את מידת הדין. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יכל לברוא את הבריאה גם בלי מידת הדין, והיה לנו טוב, בגן עדן טוב, אין שום חסרון בגן עדן, ויש שם מזג אוויר טוב, הכל טוב שם, אין בעיות של פרנסה בגן עדן, אין בעיות של שלום בית בגן עדן, הכל מסתדר בגן עדן. אבל, אז, וטוב שם, באמת טוב שם בגן עדן. אבל אחרי שהנשמות עוברות את העולם הזה וחוזרות בחזרה, הטוב הוא אחר לגמרי, ממהות אחרת לגמרי. זאת אומרת, עצם העובדה שאנחנו עוברים את מציאות העולם הזה, בין אם אנחנו מצליחים, בין אם אנחנו לא מצליחים בשליחות שלנו, עצם העובדה שאדם עבר את מציאות העולם הזה, לעתיד לבוא זה יתגלה שהתעלות הנשמות והעולמות והכוונה לעונג הרוחני, לאושר, לשמחה, שיהיה לכל הנשמות, מתוך זה שעברנו את זה, זה לאין שיעור, כשאנחנו אומרים לאין שיעור, הכוונה, התענוג והשמחה והשלמות יהיו אחרים לגמרי ממה שהיה אילו לא היינו עוברים את זה. ופה בעולם הזה קשה מאוד לראות את זה. מה זאת אומרת? הצער שאני עובר, וצער זה לפעמים גם ירידות רוחניות ובלבולים, וכל מה שאני עובר, זה יביא את כל הבריאה לעילוי כזה כל כך גדול? התשובה היא כן. וזה סוד הבריאה, זה נקרא סוד החלל הפנוי. רבנו בדרכו הקדושה רומז את כל הרמזים האלה בתורות, בסיפורים. אז במעשה הראשון, מעשה מעבדת בת מלך, אז רבנו אומר, מעשה במלך אחד שהייתה לו בת, שהייתה שישה בנים ובת, והבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה מאוד, והיה משעשע עמה מאוד. פעם אחד התוועד איתה באיזיו ונשא ברוגז עליה ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך.
ולקח אותה. מה שהמלך אומר, דבר המלך מתקיים. אז שם, כמו שפעם דיברנו על זה, שרואים שהיא לא עשתה שום דבר בשביל להרגיז את המלך. למה התרגז עליה? מה זה הדיבור הזה? רבנו רומז את כל היסוד הזה, עלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. לא אנחנו אמרנו לו לברוא את העולם במידת הדין, לא שהכעסנו אותו, אלא מתוך הידיעה של הקדוש ברוך הוא, שהדין הלא טוב שיקח אותנו, הוא יהיה עילוי העולמות לאין שיעור, מה שלא היה יכול להיות אילו לא היה מידת הדין. וזה רצונו של הקדוש ברוך הוא, ומה שהמלך רוצה זה יתקיים. כשהקדוש ברוך הוא רוצה זה ככה זה יתקיים. הנקודה הזאת, מה ההשלכה לגבינו? איזה נקודה של עבודה לנו יש? זה מה שהוא רצה. בסדר, נלמד להסתדר עם זה. אבל יש בזה בעצם דבר מאוד עמוק בנקודה הזאת. יש לנו עבודה מאוד מאוד גדולה בנקודה הזאת, וזה העבודה של הנקודה הראשונה של ראש השנה. באמת כל החיים וכל השנה. אבל כמו שאמרנו, השור זה ראש השנה. מה העבודה שלנו יש? איזה עבודה יש לנו? לקבל באהבה ובשמחה את זה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בצורה כזאת. אפילו שהרבה פעמים קשה לנו ומר לנו ואנחנו לא מוצאים את עצמנו, אבל אם כך השם ברא את העולם, אני לא מבין למה זה הטוב השלם, אבל אני מקבל את זה באהבה ובשמחה. הקבלה באהבה ובשמחה למעשה, את הנהגה של מידת הדין, זה שורש כל הנפש והאמונה של האדם. הכל צומח מהנקודה הזאת. לכן, ברגע שאדם מתחבר עם הנקודה של לקבל באהבה ובשמחה, אז למעשה מפה גם הקדוש ברוך הוא יושב, קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. זאת אומרת, בעצם הקדוש ברוך הוא אומר לנו, ברגע שאתם מקבלים בשמחה את ההנהגה שלי, אתם בעצמכם מבטלים את מידת הדין. זאת אומרת, זה דרך לבטל את מידת הדין, והבנייה של האדם היא בנייה מופלאה מאוד ברגע שאדם יודע את היסוד הזה. הפעם סיפרנו את זה, כתוב בגמרא במסכת תענית, מעשה די ידוע, אבל יש שם נקודה לדייק ולהתבונן בנקודה הזאת, שהגמרא מספרת על אחד מגדולי חכמי ישראל, לאחר מכן הוא גם היה מרא דאתרא דארץ ישראל, ראש חכמי ישראל בתקופת האמוראים, רבי אלעזר בן פדת, הוא היה מרא דאתרא דארץ ישראל אחרי רבי יוחנן. אז הגמרא מספרת שלפני זה הוא היה עני בעניות גדולה מאוד מאוד. עניות אז זה לא עניות של היום. אז לא היה לו מה לאכול. פעם אחת קרה, היה מצב שלא היה לו מה לאכול. ואז מרוב רעה וחולשה הוא התעלף. וכשהוא התעלף, אז הקדוש ברוך הוא מקיים, הגמרא במסכת ברכות במקום אחר אומרת שהקדוש ברוך הוא מקיים את התורה. אז הקדוש ברוך הוא בא לבקר את רבי אלעזר בן פדת. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לרבי אלעזר בן פדת, אני אחריב את העולם, אני אברא אותו עוד פעם, אולי יהיה לך מזונות, אולי יהיה לך מה לאכול. אז רבי אלעזר בן פדת שאל את הקדוש ברוך הוא, אמר לו, עברתי כבר חצי מהחיים? אמר לו, כן. אז אמר לו, אתה יודע מה? אם עברתי חצי מהחיים, בוא נגמור את התיקון כבר, אז אל תחריף את העולמות. בוא תשאיר את הזה, נקבל על עצמי את הזה. אז מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אז אמר לו, על זה שאמרת לי לא להחריב את העולם, אז יש לך שכר של י' ג' נערות של הפרסמון בגן עדן. עכשיו, י' ג' נערות של הפרסמון, בזוהר, בספרי המקובלים, כתוב שזה מדרגת שכר מאוד גבוהה. לא שכר, אנחנו לא מבינים, אבל זה למבטא מדרגת שכר מאוד מאוד גבוהה, י' ג' נערות של הפרסמון. אז האם נתבונן בזה, הרי לכאורה זה פלא, מה שכתוב פה, מדוע? הרי רבי אלעזר בן פדת, כל ימי חייו, מה הוא עשה כל ימי חייו? הוא היה מרא דאתרא דארץ ישראל בדורות הראשונים של המוראים, אחד מגדולי חכמי הגמרא, רבי אלעזר בן פדת. אז הוא כל החיים שלו למד תורה, כל החיים שלו קיים מצוות, כל החיים שלו התפלל. ודאי שהוא היה באין סוף תורה ומצוות היו לו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, את השכר הגדול על מה אתה מקבל? לא על התורה ועל המצוות שעשית, על מה אתה מקבל? על זה שאמרת לי לא להחריב את העולם.
מה מונח בזה שמגיע לו שכר כל כך גדול? ותשים לב גם, הוא אומר לו, הוא בודק, הוא אומר, בוא נראה אם זה משתלם. אם עברתי מהחצים של החיים, אז אל תחריב את העולם. אז מה שמה מזה, מכל המהלך, זה שאם אולי עובר חצים מהחיים, יכול להיות שהוא אמר לו, כן, להחריב את העולם. זה לא ברור, זה לא ברור מה בדיוק היה עושה. אבל פה, עברנו, על מה ולמה מגיע לו שכר כזה גדול? רק היסוד הוא שברגע שאדם זוכה להתחבר במחשבה וכל שכן בהרגשה, משיב את זה אל הלב, שבעצם כל מה שהשם עושה איתנו, כל זה רק לטובתנו, וזה הכל מגודל ושלמות האהבה שלו איתנו, גם העניות הזאת וגם הצער הזה, זה השלמות של האהבה. ואנחנו מקבלים את זה, זה שורש האמונה, שורש בניין נפש האדם, ומשם הכל בעצם מתחיל לעלות למקום אחר לגמרי. לכן השכר הוא כל כך גדול לקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה בעצם התחלת העבודה שלנו בראש השנה. זה כמו שאומר רבי יונתן אייפשיץ. בזה אנחנו קמים, פועלים, שהקדוש ברוך הוא יקום מכיסא דין לכיסא רחמים. יש שאלה, סיפרנו את הסיפור, יש שאלה שכל המפרשים שואלים. הקדוש ברוך הוא אמר לרבי אלעזר מקדת, אם אתה רוצה אני אחריב את העולם, אברא אותו מחדש, ואולי תהיה במזל של מזונות. למה אולי? מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול להגיד לרבי אלעזר, מדובר פה, הולכים להחריב את העולם, זה לא פשוט, תגיד לו, כן או לא, מה זה אולי תהיה במזל, מה זה גורה, זה אימור, מה זאת אומרת? מאמרים על הדבר הזה? למה הוא אמר לו אולי? כל המפרשים שואלים את השאלה הזאת, מה זה הלשון של אולי? יש כמה תשובות על זה. יש תשובה נפלאה מאוד של בעל התניה. בעל התניה אומר, אחת הסיבות, למה הרבי אלעזר בן פדה צריך להיות כזה צדיק גדול? מה, אי אפשר לתת לו? מה הוא רצה לאכול? רבי אלעזר בן פדה, מה הוא רצה לאכול? מה הוא רצה? כל יום סטייקים, בקר, מה הוא רצה? זה. מה? חתיכת תפוח הוא רצה, כן. קשה להביא תפוח, פרוסת לחם זה מספיק לו די ויותר. הוא לא ביקש יותר מזה, הוא רק רצה לקיים את הגוף בעולם הזה. זה מה שהוא בעצם רצה. אז אומר בעל התניה שהקדוש ברוך הוא בעצם אמר לרבי אלעזר בן פדת, הוא גילה לו סוד גדול, הוא אמר לו, תדע לך, באיסורים שאתה סובל אתה מחזיק את כל העולם מבחינת צדיק יסוד עולם. כשאני אברה מחדש, אני לא יודע אם יהיה עוד צדיק שישתתף איתך בהחזקת העולם. יכול להיות שגם בבריאה החדשה לא יהיה, אתה תהיה הצדיק היחידי בדור שיכול להחזיק את בייסורים שלך את כל הדור, את כל העולם. לכן לא בטוח שיהיה לך מזונות בבחינה החדשה. אז הנקודה הזאת, העומק של הדבר, העומק של הדבר זה, העבודה שלנו למעשה כל החיים. זה עבודה של כל החיים, זה לא מה שאנחנו אמרנו עכשיו, זה לא עבודה של יום אחד, זה לא לקחת אקמול ולהעביר כאב ראש. למעשה זה כל החיים להתחבר עם הנקודה הזאת ברוע עולם, כל מה שאתה עושה איתי, אתה עושה איתי לטובתי. כל הזמן, היצר רבה הרבה פעמים אומר לי, לא, זה יוצא דופן. פלוני התנהג אליי לא יפה, זה לא כלול בטובתו של הקדוש ברוך הוא, ופה אני חייב להגיב אחרת. כלפי פלולי, אולי אפילו לתקן את פלולי, אולי זה טובה של הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא סובב את זה שאני אתקן אותו. יש כזה דבר, זה לפעמים מישהו אמר לי שמישהו גזל ממנו הרבה כסף, אז הוא אמר אחרי שהוא יחזיר לי את זה בתוספות ריבית וכנסות, אז אני יעבוד את העבודה שכל מה שהשם עושה הכל לטובה. אז יש כל מיני מצבים. לכן לעבוד על נקודה של לקבל באהבה בשמחה, זה עבודה של כל החיים שלנו בנקודה הזאת. אז זה הנקודה הראשונה למעשה. הנקודה השנייה של המחשבה, של ההתבוננות, זה נקרא ראווה דרעבין. הנקודה של ראווה דרעבין, שזה נקודת הרצון שברצונות. התרגום של המושג הזה, ראווה דרעבין, זה הרצון שברצונות. רבנו הארי כותב, ידוע בשאר הכוונות, זה גם בסידורים מובא, וחלק מהסידורים שבמנחה של שבת, זה נקרא הזמן של ראווה דרעבין. אז קצת צריך להתבונן, מה הכוונה ראווה דרעבין? מה זה המושג הזה, הרצון
שברצונות. למעשה, הנפש של האדם היא בנויה בצורה של מלבושים. יש, זה כמו שהגוף לפעמים הולך עם, אנחנו רואים, הגוף לובש כמה מלבושים. לא יודע, עכשיו יש בעיה באזור תל אביב, יש בעיה של חוסר בדים, אבל באופן כללי, האדם הולך עם כמה זה, כמה שכבות של בגדים, שיש, כשקר, אז עוד יותר זה. אז, אבל אנחנו רואים, וכמו שהגוף מתלבש במלבושים, כל דבר זה מרמז על עניינים רוחניים. כך גם עצמות הנשמה היהודית מתלבשת במלבושים רוחניים. ועל המלבושים הרוחניים שהנשמה מתלבשת, אפשר להתבונן בזה בכמה בחינות. הבחינה מאוד עמוקה, מאוד שורשית ופנימית בנקודה הזאת, זה נקרא בהלבשת הרצונות. תראו שדבר, יש אצל כל נשמה יהודית, כרגע נדבר על נשמות ישראל, אפשר גם לדון בנשמות הגויים, אבל נשמה יהודית, הרי אנחנו מורים בבוקר לקדוש ברוך הוא, אלוקיי, נשמה שנתת בי תאוריי, זה נקרא הנפש האלוקית, שכל יהודי הוא חלק אלוקה ממעל. זאת אומרת, בכל אחד מאיתנו יש שורש פנימי, שורש רוחני פנימי, שהוא חלק אלוקה ממעל. השורש הזה, זה הנשמה האלוקית שבתוכנו, היא למעשה רוצה דבר אחד. והרצון שלה זה רצון אחד. מהו הרצון? זה דוד המלך לימד אותנו בתהילים. אחת שאלתי, אחת, זה השורש, זה הרצון הפנימי. אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. יש מושג שנקרא נועם השם. הנשמה הפנימית, שורש הנשמה הפנימי, הוא מאוד מאוד משתוקק לנועם השם. למעשה, באמת אנחנו רוצים דבר אחד. אבל מצד העצמות, הפנימיות, זה אנחנו רוצים דבר אחד, זה נועם השם. היינו בנועם השם, כל יהודי, כל נשמה יהודית הייתה בנועם השם, עכשיו זה נסתר מאיתנו, נעלם מאיתנו, אנחנו לא מרגישים את זה, לא חווים את זה, לכן הנשמה מתגעגעת וכוספת בעצם לנועם שהיא הייתה בו, שזה חלק ממנה, הנועם הזה. זה נקרא הרעבה שדרעבין, הרצון שבתוך כל הרצונות, שהרצון הפנימי שלנו הוא רצון אחד. ומהו הרצון הזה? נועם השם. לאחר מכן, כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, בשביל הבחירה, בשביל העבודה, הנקודה הזאת היא קיימת בתוכנו, היא נעלמת בתוכנו, היא פועלת מאוד בתוכנו, היא מפעילה אותנו מאוד, אבל היא נעלמת בתוכנו, ואז היא מתלבשת במלבושים. ומה זה המלבושים? זה לבושי הרצון, זה נקרא הלבושים, הלבושים שמלבישים על הרצון הפנימי, הם גם רצונות. זה גם רצונות, אבל זה רצונות חיצוניים. רצונות חיצוניים זה בעצם רצונות או ברוחניות או בגשמיות, אבל זה כבר לא לרצות את ה... זה לא להרגיש או לחוות את עצם הרצון נועם השם, אלא נדמה לנו שיש נועם השם במלבושים חיצוניים. ברור שהדבר, שאדם יכול, אדם רוצה להיות סגן ראש הממשלה. יש מישהו שרוצה להיות סגן ראש הממשלה. שאלתי אותה למה סגן ראש הממשלה? הוא אומר, זה שלבים, אחר כך אני אהיה ראש הממשלה. זאת אומרת, אם אני סגן ראש הממשלה, ודאי אני אהיה ראש הממשלה. אבל לעומת זאת, יש מישהו אחר שיש לו בכלל עניין אחר לגמרי, הוא רוצה להיות מיליונר במנהטן. הוא רוצה שבעובר ובשב יהיה קבוע מינימום מיליון דולר, חוץ מהנכסים. בזה אנחנו מדברים על הכרטיס אשראי היומי, שיהיה מיליון דולר. לעומת זה, יש מישהו אחר, אומר, לי בכלל לא אכפת לו זה ולא זה, אני אוהב לטייל בעולם, שמעתי שיש איזה אירוע בטבע בתאילנד, אני רוצה להיות באירוע בטבע בתאילנד. נשים לב, בעצם אנחנו מתפזרים. כל אדם שואף, פועל לכיוונים אחרים. כתוב בספרים הקדושים שכל הרצונות שאנחנו רוצים, הפנימיות שלהם זה נועם השם. באמת הרצון האחד לא משתנה. רק מה? בשביל הניסיון ושל הבחירה, הקדוש ברוך הוא הלביש ניצוצות של נועם השם בתוך מלבושים של העולם הזה.
וכל אחד לפי שורש נשמתו נמשך לכיוונים מסוימים. לכן זה גם, זה המבנה של כדור הארץ, זה הרצות, זה כל מיני רצונות בתוך החיים שלנו, זה הכל הולך על היסוד הזה. הכל זה מלבושים, ניצוצות של הנועם השם שמתלבשים בכל מיני מצויות של העולם הזה, ואנחנו באים לעולם, אנחנו לא יודעים איך להתחבר עם אחת שאלתי אותה אבקש שיבתי בבית השם, אלא אנחנו מחפשים את הנועם השם בתוך המלבושים והחיצוניות. והעבודה שלנו זה תמיד להבין ולדעת שבאמת אני לא רוצה את החיצוניות. למה אדם רוצה להיות סגן ראש הממשלה? כי נדמה לו שכשהוא יהיה סגן ראש הממשלה הוא יקבל את נועם השם, שזה עניין של כבוד, חשיבות, כבוד, חשיבות וכבוד זה אחד מהחלקים של נועם השם, אז הוא יקבל את החשיבות ואת הכבוד. אחד רוצה להיות מיליונר כי הוא מאמין שהכסף יביא אותו בעצם אל נועם השם. אחד רוצה להיות באירוע, איזה מסיבת טבע באיזשהו מקום בעולם, כי הוא מאמין שבמסיבה הזאת, באירוע הזה, יהיה נועם השם. אבל באמת הפנימיות, הפנימיות שלנו, זה נועם השם. במקום שאין נועם השם, יהודי בכלל הולך לשם. לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה, איפה אין נועם השם, או איפה יש ואיפה אין. באותה הוגה שהגיעה משוויץ לפני חודש וחצי לארץ, שם בתל אביב, בקונדוטוריה, אומרים שיש שם הרבה ניצוצות של נועם השם. אז כולם רוצים את ההוגה הזאת. למה? כי יש שם ניצוצות של נועם השם. לא בגלל שיש משהו בהוגה מצד עצמה. אם הקדוש ברוך הוא לוקח משם את הניצוצות, אין שום דבר. אדם בכלל לא מסתכל על זה ולא רוצה את זה, ולא אכפת לו מזה. המשיכה לכל דבר, המשיכה לכל דבר זה מצד הניצוצות שיש שם שיכולים לחבר אותנו עם נועם השם. לעומת זאת, בעוגה הקדוש ברוך הוא שם ניצוצות, אבל מישהו ראה את העוגה הזאת, אמר, הוא אוהב ככה, יש לו מחשבות, הוא יצירתי באפייה, הוא החליט לעשות, להפות עוגה ממה? מבוץ. שמה שם תבלינים, הכל. אף אחד לא רוצה את העוגה הזאת. למה אף אחד לא אוכל בוץ? מה הסיבה שאף אחד לא אוכל בוץ? אתה חושב שבגלל שזה לא בריא? לא, לא אוכלים בוץ, לא בגלל שזה לא בריא. כמה מאכלים לא בריאים אנחנו אוכלים? ויש דברים יותר גרועים ממאכלים שאנחנו עושים, ואנחנו לא חוששים לבריאות שלנו. אנשים מסוימים לפחות, למה? מה הסיבה? הסיבה שאנחנו לא אוכלים בוץ, כי אין ניצוצות קדושה בבוץ. אם היה ניצוצות קדושה בבוץ, אנשים היו רוטפים אחרי הבוץ. כי הרדיפה תמיד זה אחרי הניצוצות של נועם השם שיש בכל דבר ודבר. עכשיו, אנחנו נתקלים בזה, בחיים שלנו אנחנו נתקלים. צריך לדעת תמיד, יש מעטפת, מלבוש, ויש פנימיות. ואנחנו צריכים לראות איך תמיד להתחבר עם הפנימיות של כל דבר ודבר. רק ליצרה יש כוח גדול מאוד להטעות אותנו. במלבוש, שכביכול המלבוש הוא האמת ולא הפנימיות. לכן יש הרצה, היום דיברנו על מאכלים, אז היום אני ראיתי שהשפים הם כבר הפכו להיות כמעט כהנים של עבודה זרה, וכבר מעריצים אותם, כך אני שומע לפעמים, זה מעריצים אותם כאילו הם כהנים של עבודה זרה. למה? הם יכולים להמשיך מאיזה עולם ניצוצות קדושה כאלה, להכניס בתוך הפיתות, בתוך כל מיני דברים שהם עושים, הם יכולים להגיד, עצם העובדה שהוא יכול לעשות פיתה טובה, למה הוא מתייחסים אליו כמו כהן לעבודה זרה? בגלל הנועם והניצוצות שהוא מלביש בתוך הפיתה. אז אם הוא יודע לעשות פיתה כזאת, עם כזה נועם השם, עם כאלה ניצוצות, אז מי שיודע להמשיך נועם בתוך כאלה דברים, הוא כהן. זה הכהונה. הכהונה זה להמשיך זה. רק בקדושה זה להמשיך באמת נועם השם. ובקליפה זה להטעות, זה לבלבל את זה. כל העבודה שלנו זה סביב, הנקודה מאוד פנימית בעבודה שלנו זה סביב הנקודה הזאת. החיצוניות מאוד מבלבלת אותנו, מאוד מטעה אותנו, ואנחנו צריכים לראות על ידי התורה והצדיקים האמיתיים איך אנחנו מתחברים בעצם עם הנועם האמיתי. זאת אומרת, באמת, גם כשאדם מקבל תענוג ממקום לא טוב, גם כשהוא מקבל ממקום, זה גם תענוג אלוקי. רק שהתורה לימדה אותנו והצדיקים לימדים אותנו, משם אל תיקח את התענוג. זה מקום שאל תיקח ממנו. לכאורה, אם זה תענוג, פה ניגע בנקודה מאוד שורשית ועמוקה. הרי אם התענוג, שגם שיש בעבירה, במאכל אסור, אין לו שום כשרות, ובוודאי יש לו מרכיבים לא כשרים. התענוג עצמו שמקבלים משם,
ודאי שהתענוג הוא אור אלוקי. צריך לדעת, זה, אז למה? כי לסיטרא אחרא אין שום תענוג לתת לנו. זה חס ושלום, זה אפילו כפירה זה רק, אז, בכל אופן, הנה, זה מאכל אסור, ויש שם תענוג. אז מאיפה יש שם תענוג? אמר, בעל הלשן שמו בהחלמה, הקדוש ברוך הוא השאיל להם ניצוצות של נועם. הוא השאיל להם. ולמה הוא השאיל להם? כדי שאנחנו נעמוד בבחירה ובעבודה לא לקבל מהם. לקחת את זה מהקדושה ולא לקחת את זה מצד, מצד הסתרה אחר. אבל מישהו ששאל שאלה, שאלה, שאלה עמוקה. ואם אני יודע שהניצוץ שמה שיש במקום שנקרא עבירה, מוגדר כעבירה, התורה היא גילתה לנו שזה עבירה, ואני יודע שהנועם שמה הוא נועם אלוקי, אז מה הבעיה? אני אקח את זה, אני אקח את זה משם, ואני אצייר לנגד עיניי י' כ' ו' כ' לכל אורך התענוג. ואני אגיד, אני אכריז בכל גדול, כל הנועם פה זה רק נועם של השם. בשבת, אתה אומר שהאכילה בשבת זה תענוג, ואדרבה, ויש מצווה להתענג באכילת שבת. אז זאת אומרת שיש עניין להתענג. אז עכשיו אני אומר, באב האמינה, אומר, אני אקח מאכל אסור, אני אקח מאכל אסור, ואני אכוון את כל הכוונות של רבנו הרי והרשש על מאכל אסור, כדי להעלות את הניצוץ של התענוג שם לשורשו. מה הבעיה בזה בעצם? אז זה לדעת שם. הנקודה היסודית, הנקודה היסודית של הדבר, שברגע שזה במקום שהתורה גילתה לנו שזה אסור, לא תוכל להעלות את הניצוץ של הקדושה משם. אני אגיד ככה, ברובה דרובה של המקרים, על כל פנים לא, בוודאי לא מצד בחירה. לפעמים הקדוש ברוך הוא בכוונה בהשגחה שלו מוריד בן אדם, אבל מצד בחירה, מצד בחירה אסור לבן אדם ללכת לקבל תענוג ממקום שמוגדר כאסור, כדי להעלות את ה, כדי לגלות את נועם השם במקום הזה. מדוע? כי יש רוח, יש רוח שנקראת רוח של טומאה, וברגע שמקבלים את התענוג מהמקום האסור, רוח הטומאה נמשכת על האדם במצב כזה. שוב, כשזה בא מצד בחירה, לפעמים הקדוש ברוך הוא מסובב סיבובים שאדם יהיה אנוס בדבר הזה, ואז זה כבר עניין אחר לגמרי. אבל כשאדם לא אנוס, אז אסור לו ללכת לעשות את כל הכוונות האלה ואת כל הבחינות האלה. מדוע? מה הסיבה שלו? מכיוון ששורה על הדבר הזה רוח טומאה. ומה נקרא רוח טומאה בעצם? מה זה היסוד של רוח טומאה? רוח טומאה זה בעצם שידור שאדם מקבל. היום יש הרבה טכנולוגיה של שידורים, אז זה שידור שאדם מקבל. ומה השידור אומר? לא בורא עולם נתן לך את התענוג הזה, יש רשות אחרת שנתנה לך את התענוג הזה. ופה בעצם זה השורש שמתפצל למושג שנקרא שתי רשויות. לא בורא עולם נתן לך את התענוג הזה, אלא היצר אומר, אני נתתי לך את התענוג הזה. ופה ההתמודדות והקושי זה בעצם על הנקודה הזאת. וטומאה נקראת הרשות האחרת. שהיצר אומר, עכשיו, מה הטענות שלו? מה הטענות שלו ברוח טומאה? היא מגוון. יש לו הרבה שיטות, הרבה דעות. יש, בדרך כלל הוא טוען, הוא לא טוען שאין בורא לעולם, אלא טוען, יש שניים שברו את העולם, שתי רשויות. זה הייתה הטעות של אלישע בן נבויה, שהוא אמר, שהוא ראה שיש שתי רשויות. אז מה זה שתי רשויות? יש בעל הבית אחד לעולם, זה הקדוש ברוך הוא, הוא ברא את העולם, יש לו אור, יש לו נועם, יש לו תענוג, אבל יש עוד רשות בעולם, והרשות השנייה גם כן מחיה. והעבודה שלנו זה בעצם לדעת את הגודל השקר והדמיון שיש בדבר הזה. אין שום רשות אחרת. זאת אומרת, יש רשות אחרת, אבל היא משקרת אותנו. היא לא אומרת לנו שום דבר של אמת. לכן המושג טומאה זה לא התענוג שבא מאיזשהו דבר בעולם הזה, כי כל תענוג זה אור אלוקי. זה צריך לדעת. המושג טומאה זה ההטעיה
שהיצר הרע מטעה את האדם, וזה התורה הגדירה לנו. אתה אומר, את זה מותר לך, זה אסור לך. במקום שמותר, אתה תתחבר עם מלכות השם, אתה תרגיש יותר נועם השם. במקום שאסור, אתה תתחבר עם הכוחות של הסתרה אחר. זה מצד הדרך של הבחירה וכן הלאה. אבל יש הנהגה נוספת. הנהגה נוספת זה שמשמיים מסובבים סיבות, ובדור שלנו זה מאוד מאוד מצוי, זה בעצם כמעט יסוד גדול בהנהגה של הדור שלנו, שמשמיים מסובבים סיבות שאדם יצטרך כן לקחת תענוג מצד התאומה, לא מבחירה, הוא לא בחר, פשוט הוא נג למקום הזה, ולכן זה, הדור שלנו זה נקרא תינוקות שנשבו, זה כמעט כפייה דתית הדבר הזה לקבל, כדי ללמוד וכדי לגלות עד כמה גדול הנועם של הקדוש ברוך הוא והדרך של הקדוש ברוך הוא מהדרך של הסתרא אחרא, כמה הסתרא אחרא משקרת אותנו וכמה הקדוש ברוך הוא אומר לנו את האמת. יש כזה בירור אחרי שאדם בודק את זה. יש בזה כמה חלקים וכמה עניינים לראות. אחד הדברים זה שאדם, כל אחד מבין שאדם אוהב שוקולד. אבל כל אחד מבין שאם הוא אוכל שוקולד, אבל בתוך השוקולד יש איזה חומר שאחר כך 4 ימים משקיעים אותו על המיטה עם כאבי בטן מאוד מאוד חזקים, אף אחד לא יוצא לאכול את השוקולד הזה. זה כולנו, זה ברור לנו. זה היצר הרע. היצר הרע נותן לנו לאכול שוקולד, אבל רק כך הוא מכאיב לנו. הוא נותן לנו כאבים מאוד, איסורים מאוד מאוד גדולים. יש בחינה לברר את השקר של התומעה מתוך המציאות הזאת. כן, אתה, משמיים יוביל אותך שאתה כן תבדוק את זה, כן תיתם את זה, ואחר כך אתה תראה שבעצם כל הדרך הזאת הייתה דרך של שקר. יש כזה, זה לא שיש דרך כזאת. הדור שלנו כמעט כולו ורובו מונהג בהנהגה הזאת, ובאמת יש בזה מעלה גדולה מאוד, כי האדם מברר את השקר במקום מאוד מאוד עמוק. על כל פנים, השורש שלנו בעצם זה נקרא היחידה שבנפש. נקודת, יש 4-5 מלבושים לנפש שנקראים יחידה חיה, זה מפנימיות החיצוניות, יחידה חיה, נשמה, רוח נפש. או הפוך, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. לא משנה מבחינים. כאשר הנפש, זה החלק החיצוני, מתחבר עם העולם הזה. היחידה שבנפש היא מחוברת רק עם הנקודה שזה הרעבה דרעבין, נועם השם, שם אין בלבול, ביחידה שבנפש אין בלבול. במלבושים החיצוניים יש בלבול, כי הנפש כבר חובה תענוג של הוגה שהגיעה משוויץ לפני חודש. היא מתחברת עם זה. והיחידה שבנפש, שנקרא הרעבה דרעבין, היא מאירה, תדע לך, אל תסתכל בחיצוניות, אלא תסתכל, תחפש את הנקודה של הפנימיות, שהכל זה נועם השם, ואיך להתחבר עם נועם השם בצורה נכונה. אבל המלחמה היא מאוד מאוד קשה. זה כידוע שבוודאי בכלל, ובפרט בדור שלנו, זה כל שנייה מתאים אותנו, מבלבלים אותנו בבלבול אחר, והבלבול הוא בבחינת, הבלבול הוא בבחינת אכלתי ואוכל עוד. מה הכוונה אכלתי ואוכל עוד? הקדוש ברוך הוא שאל את האדם הראשון, אכלת מעץ הדעת, מה הוא אמר לו? אכלתי ואני אוכל עוד. לכאורה זה נראה החוצפה הכי גדולה כלפי שמיה. עשית עבירה? כן, עשיתי עבירה ואני אעשה עוד עבירות. מה, זה, כזה חוצפן היה האדם הראשון? ודאי שלא. אלא האדם הראשון גילה אז בעצם שברגע שאדם מתחבר עם מקום מסוים, הוא כבר לא אדון על עצמו. הוא כבר שם נמצא, ויעבור עוד הרבה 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 דרכים והרבה זמן עד שהוא יצליח להתנתק מההתחברות עם אותו מקום. הדור שלנו מאוד, מאוד נמצא בבירור הזה, שלכאורה יש, רואים הניסיונות, הקשיים, ההתמודדויות. הרבה פעמים אדם אומר, אני לא רוצה לחוס, אני לא רוצה תאווה, ולא עוזר שום דבר. 10 דקות אחרי שהוא צעק את הצעקות הכי גדולות, או שהוא אמר לחבר שלו, חברים, את ההתחזקות הכי גדולה, למה זה לא? 10 דקות אחרי זה הוא שם, בצלילה עמוקה בתוך המקום הזה. אנחנו צריכים סיוע, והסיוע הזה להגיע לנקודת היחידה שבנפש, זה נועם השם, זה הרעבה דרעבין. הרעבה דרעבין זה למעלה מהשכל ולמעלה מהדיבור.
זה הרצון, העצמות, העצמות הנשמה היהודית היא למעלה מהשכל, למעלה מן הדיבור. אומר הבני שכר, לכן השופר זה לא דיבור, זה כל, זה כל מופשט שהוא יותר שורשי, יותר פנימי מעצם הדיבור. ברגע ששומעים את התקיעת שופר, מהתקיעה הראשונה, ברגע ששומעים את התקיעת שופר, מתעורר התיקון של הראווה דרעבין. הכל שופר מעורר את נקודת הראווה דרעבין, ולכוון על זה, זה הכוונה השנייה בתקיעת השופר, לכוון על זה שאנחנו רוצים להתחבר עם הנקודה של אחת שאלתי אותה לבקש נועם השם. לבקש את נועם השם, לכוון על זה. במחשבה, לפני התקיעה אפשר לדבר. לאחר מכן נוהגים שלא לדבר. אז לחשוב על זה. בורא עולם, עכשיו מתעורר האור, כל השפע של השנה החדשה, שכל המהלכים שלי יהיו להתחבר עם הנקודה הפנימית והשורשית של נועם השם. שהעולם הזה לא יבלבל אותי. הוא מבלבל, אבל יש לנו גם את הכוח לברר את הבירור הזה. אנחנו מבקשים את הסיוע הזה, וזו הכוונה השנייה למעשה בתקיעת השופר. להתחבר עם האחת שאלתי אותה, בבקש שיבתי בבית השם, להתחבר עם נועם השם. שגם אם אני צריך ללכת למקומות אחרים, תמיד אני אראה את נועם השם. לא, אני לא אתבלבל. הצדיקים גדולים תמיד מתחברים עם נועם השם, אפילו גם אם הם במקומות לא טובים. בנקודה הזאת, למעשה, הנקודה מאוד מאוד שורשית ועמוקה, וכמובן שאחד הבחינות שהיצר הרע פועל מאוד מאוד להטעות אותנו זה בתאווה הידועה. וזה שפה זה זירת קרב מאוד מאוד לא פשוטה, הנקודה הזאת. ולכתחילה, מה העבודה של האדם? גדרים, סייגים. אל תבינו לידי ניסיון. למה? כי מיד אנחנו רואים. ואל תבין, ללא דיוויזיון, מי יחזיק מעמד, מי יכול להחזיק מעמד בנקודה הזאת? והצדיקים תמיד עבודתם זה לעשות גדרים וסייגים, לא להגיע למקום הזה. אבל יש עבודה יותר גבוהה מגדרים וסייגים, זה להיות במקום הזה ולראות את השקר של המקום הזה. מה זאת אומרת לראות את השקר? בורא עולם, כל דבר שהוא לא על פי רצונך ורשותך, זה יוביל אותי רק לחורבן ולהרס, וזה לא יוביל אותי לשום זה. זה לא יוביל אותי, לא יוביל אותי בעצם לשום בניין, לאיזה נקודת אמת בנקודה הזאת. והמלחמה פה, כולנו יודעים שהיא מלחמה מאוד מאוד חריפה וחזקה. וזה עומק הדבר שיש שאלה, וזה תמיעה עצומה על מעשה שעשה שלמה המלך. שלמה המלך, ביום שהוא התחיל לחנוך את בית המקדש, הם עשו שבעה ימים של שמחה, עם ישראל. מתי זה היה היום הראשון של חנוכת בית המקדש הראשון? בתאריך בשנה זה היה זין בתשרי. הם עשו את זה עד סוכות, את השמחה הזאת, ואחר כך נשארו בבית המקדש לעוד שבוע של שמחה. החנוכת בית המקדש היה השבוע מזין בתשרי עד י' ד' בתשרי. ההערה הרוחנית שהייתה, היא הייתה כל כך גבוהה בזמן, בשבוע הזה של חנוכת בית המקדש, שביוד בתשרי עם ישראל שכח שיש יום הכיפורים ולא צמו. כל עם ישראל לא צם באותה שנה ביום הכיפורים. הם כל כך היו בשמחה מחנוכת בית המקדש ששכחו בכלל מיום הכיפורים. זאת אומרת, הם היו במדרגה רוחנית יותר גבוהה מיום הכיפורים. הם שכחו אותו. שיצא, שאחרי הימים האלה, והם נזכרו שמה שקרה, הם נבלו, לא צמנו ביום הכיפורים. עברנו על אחד מהמצוות הכי גדולות של התורה, את העניין של יום הכיפורים. שהם דאגו, יצא בת קול ואמרה, כולם מזומנים לחיי העולם הבא. אין שום הקפדה שאכלתם. זה לא, לא אכלתם עכשיו מתוך איזושהי עבירה. זה היה אור כל כך גבוה שבאמת לא היו צריכים לאכול, שלא היו צריכים להתענות, לא היו צריכים לאכול. רבנו הארי כותב שיש שבע מדרגות לעליית השכינה. והעלייה השביעית, אליה אנחנו מחכים, זה הגאולה. המדרגה השביעית זה כבר מדרגת הגאולה. פירוש הדבר, עליית השכינה זה למעשה גילוי האור האלוקי בעולם שלנו. כשהתגלה האור האלוקי והמדרגה השביעית,
כבר אף אחד לא יוכל זה, להתווכח. פשוט כולם יגידו, השם מלך, השם מלך, כל הרחובות יהיו בריקודים, רק נרקוד מרוב שמחה שהשם יתגלה. זה מה שיהיה. הדבר הראשון שנעשה זה ריקודים. זה הסוד של הבית לרשבי, בלי הרגליים, זה תיקון הרגלים. תיקון הרגלים זה ריקודים. אז אומר רבי נוהרים, שמבריאת העולם ועד שיבוא משיח צדקנו, הזמן היחידי שהיה מדרגה שישית, מדרגה שביעית לא הייתה, כי מדרגה שביעית זה גאולה, הזמן היחידי שהיה מדרגה שישית, זה היה בימים האלה ששלמה המלך בנה את בית המקדש. זאת אומרת, זה בעצם היה המדרגה הרוחנית הכי גבוהה שהייתה אי פעם מבריאת העולם. ולא היה שום זמן אחר. שום זמן אחר לא היה את המדרגה השישית. רק שנבין עד כמה זה היה גבוה, הזמן שהוא בנה את בית המקדש, שעם ישראל היו במדבר, עם משה רבנו הם היו במדרגה רביעית. אפילו לא חמישית הם לא הגיע. עם ישראל אפילו לא היה במדרגה חמישית. זה כל, בפנימיות כל העבודה של משה רבנו הייתה להביא את עם ישראל למדרגה החמישית. כי רק, את המדרגה החמישית אפשר לעשות בשלמות רק בארץ ישראל. זה אנחנו מדברים על המדרגה החמישית. זה רק בארץ ישראל. מדרגה שישית, אין, זה רק המציאות של בניין בית המקדש הראשון. אז כל זה היה בשבוע הזה. באותו לילה, ליל זין בתשרי, מה עשה שלמה המלך? נסע לאישה את בת פרעה. זה לכאורה, כל העולם מתעלה בכאלה מעלות רוחניות כל כך גבוהות, ומה אתה עושה? שם מתחתן? קודם כל זה לא מתאים, אין מרבים בשמחה בשמחה, סתם, הלכה. איך התחתנת ביום כזה? עוד מלא, בסדר. טוב, אולי הוא ידע שיש איזה עניין רוחני, הוא ידע שידע שיש עניין רוחני, כן. אבל היה לשם איזו כוונה. מה היה בחתונה הזאת? מה היה זה? בת פרעה שמחה, התחתנה עם שלמה, כולם זה, מאוד התפעלו, הריצו אותו. מה היה? מה היא, מרוב השמחה שלה, שזכתה להתחתן עם שלמה המלך, מה היא עשתה באותו לילה? אומר, בגמרא כתוב 80 ריקודים רקדה לפניו באותו לילה. ובמדרש כתוב, ונגנה לפניו 1,000 ניגונים, ועל כל ניגון וניגון אמרה לו, זה של עבודה זרה כזאת, וזה של עבודה זרה כזאת. חז"ל אומרים, ואכן שהיה לה, שהיה לה בת פרעה, אז החז"ל אומרים ככה, אי אפשר שהיא לא תמצא חן בעיני כל אדם, מרוב החינניות שהייתה לה. פה מתעוררת, דבר נוסף, היא עשתה איזה קילה מעל זה, בחדר, בארמון, היא עשתה שם איזה קילה, הכוונה איזה מין בת כזה, משהו יפה עם כוכבים וזה, והכל, חז"ל אומרים, הכל כישופים. עכשיו, שלמה המלך ידע, הכל הוא ידע. הוא ידע את כל מה שהוא עושה, הוא לא היה חכם כמו לדעת כל זה. מה הוא נכנס למקום הזה? עוד בליל חנוכת בית המקדש, שלמה המלך נכנס לכזה, כזו עבודה וכזאת מציאות. מה לך ולכל המהלך הזה בכלל, שלמה המלך? אנחנו מבינים ששלמה המלך לא התבלבל פה משום חינניות ולא שום תאוור, בגלל שהיה לו מחשבות אחרות לגמרי, זה ודאי. אז צריך להבין מה באמת כיוון שלמה המלך בדבר הזה. אומר רבנו הרי הקדוש ששלמה המלך כיוון לתקן, להוציא את הניצוצות של השקר מנוג בדתאום הרבה בשלמות באותו לילה. כי הוא ידע, שלמה המלך ידע, שעד שלא יתברר השקר הזה, אי אפשר לעלות מהמדרגה השישית למדרגה השביעית. הוא רצה לברר את הסוד של אמא שלו, שנרמז בשם של אמא שלו. אמא של שלמה המלך זה בת שבע. זה סוד המדרגה השביעית, זה ההיכל השביעי של הנוגבה דתאום הרבה. הוא רצה לברר את זה. הוא ידע שיש שקר בעולם, בנקודה של התאווה. שאחיזת הסיטרא אחרא בעולם, הדמיון, זה נמצא בנקודה הזאת, הוא ידע. הוא ידע את הכוח העצום של זה. איך הוא רצה לברר את זה? כל הצדיקים, דרך הצדיקים זה גדרים וסייגים לא להיכנס למקום הזה. ויש צדיקים שמבחינת משיח בן דוד, הוא היה משיח בן דוד. הוא גם ביולוגית היה בן דוד, שלמה המלך. אז זה שהיה משיח בן דוד. העבודה של משיח בן דוד. הוא ידע שלעלות את ה... ייחוד ממדרגה שישית למדרגה שביעית זה לבטל את השקר שיש במקום הזה. והוא הנכנס לבירור נורא ואיום שנקרא ההיכל השביעי, אז ההיכל השביעי שננוג בדתאום הרבה, כדי לגלות את מלכות השם בורא עולם פה. עכשיו הוא רוצה לשקר אותי, הוא רוצה להטעות אותי, הוא רוצה לבלבל אותי, הוא רוצה להגיד לי שיש מציאות אחרת, ואני כל הלילה, כל ה-80 ריקודים זה 80 ייחודים, 1,000 ניגונים זה 1,000 ייחודים של של התיקון הכללי, 10 מיני נגינה, הכל לעלות למלכות השם.
ודאי ששלמה המלך הייתה לו רק כוונה אחת ויחידה, לתקן את כל העולם, להעלות את הניצות הזה מהמקום הזה, כדי שלא יהיה כוח ליצרה לתות את העולם בדבר הזה, כי פה הוא מתה הכי הרבה, וזה המניע מלעלות מהמדרגה השישית למדרגה השביעית. לכן בוודאי שכל מעשיו היו לשם שמיים של שלמה המלך. מה שכתוב שהוא טעה בזה, זה הייתה טעות דקה שבדקות, שאין לנו בכלל לשער את הדקות של שלמה המלך, שלא נחשוב שבכלל אנחנו, יש לנו איזו השגה בעבודה שלו ובבירור שלו. זה שזה הקודש קודשים. אז זה העבודה שלנו, אנחנו נמצאים במקום משמיים שולחים ושלחו כל אחד ואחד לאן שלחו, אבל אנחנו צריכים לגלות את שורש הרצון שלנו, שאנחנו רוצים אך ורק את הראווה דרעבין. אין לנו שום רצון אחר חוץ מהראווה דרעבין. הראווה דרעבין זאת אומרת לקבל את הנועם אך ורק מהקדוש ברוך הוא. אחד הדברים שעוזרים קצת להתחבר עם זה, שכל אדם במשך החיים שלו נתנו לו להרגיש איזה, אולי לא הרבה זמן, אבל נתנו לו להרגיש לפחות רגעים של נועם השם. וברגע שאדם מרגיש נועם השם, באותו רגע יבואו ויגידו לו, תשמע, אדם עכשיו באיזה הערה רוחנית גדולה, נועם גדול, לו, תשמע, ויודעים, חבר שלו יודע שהוא מאוד אוהב סטייק, 800 גרם, זה עם צ'יפס וכל התבלינים. עכשיו, ברגע שאדם יבוא ויגיד לו, אתה רוצה, יש סטייק, אז זה, והוא מתחיל לתאר לו את הסטייק. מה בן אדם ירגיש? עכשיו שבאדם חווה את נועם השם, מה אדם ירגיש שהם מדברים איתו על סטייק עכשיו? בחילה הכי גדולה, מה אתה רוצה ממני? מה, זה השיגעון הכי גדול לדבר איתי עכשיו על סטייק. כי ברגע שמרגישים נועם השם, מיד זה דוחה את כל הרצונות לנועם של העולם הזה. זה עושה מסכים ומרחיק את הקליפה בעצם מאיתנו. לקחת את אותם רגעים יחסית נדירים שהיה לנו בחיים, שהרגשנו נועם השם, להיזכר בהם, לדעת, זה ניצוץ אחד חלקי מיליארדים מנועם השם שנקבל ומוכן לנו. ולמה לזכור את זה? כדי שהכוונה שלנו ברעבה דרעבין, בתקיעת השופר, שאנחנו רוצים להתחבר עם הרעבה דרעבין, תהיה בבחינה של להשיב אל הלב, כמה שאנחנו באמת רוצים את זה. זה הדבר היחידי שאנחנו רוצים. אז זו הנקודה השנייה בתקיעת השופר. הנקודה השלישית בתקיעת השופר זה למעשה, כל זה נקודות חשובות מאוד, יסודיות מאוד, ובאמת אנחנו צריכים לדעת, לנו אין שום יכולת, אין לנו שום כוח להתקרב לזה. אנחנו יכולים קצת לדבר על זה, כן. אין לנו שום כוח ושום מציאות שלנו לעשות פסיעה אחת בעצם בפעולת הזה. לראות שהקדוש ברוך הוא תמיד טוב, וגם לדון אותו לקו זכות על מידת הדין, ולהתחבר עם הראווה דרעבין, אנחנו קצת יכולים לדבר. אבל פסיעה אחת לפעול את זה, אנחנו לא יכולים. מדוע? מכיוון שגודל האביות והירידה הרוחנית שהנשמות של הדור שלנו ירדו, אין לנו שום כוח לפעול את זה הלכה למעשה. זאת אומרת, להשיב את זה מהמוח אל הלב ולהתחיל לחיות על פי הדבר הזה, אנחנו חסרי אונים. היצר רע יותר חזק מאיתנו, ובשנייה אחת הוא מבלבל את האדם וזורק אותו לצד השני של כדור הארץ. אז איך אנחנו יכולים? אז אם כך, מה נעשה? יש סיוע מיוחד לדור שלנו. באמת זה לכל הדורות, רק בדור שלנו זה יותר בגילוי ובהדגשה מסיים לנו, וזה נקודת הצדיק. נקודת הצדיק זה לעזור לנו לפעול את כל הדברים האלה. וזה למעשה הכוונה שכל הבניין עומד עליה. כי בלי הצדיק אין לנו שום אפשרות לפעול שום פעולה ברוחניות. אולי אנחנו יכולים קצת לדבר על זה, כן. לדבר על זה קצת, לחשוב על זה קצת, אנחנו יכולים לא לחיות את זה ולא לפעול את הדבר הזה. והסיבה היא, רבנו הרי אומר כך, אומר, אם אדם עבר עבירה אחת, נניח עבירה של תאווה, הוא עבר פעם אחת עבירה של תאווה, רבנו הרי אומר, אין לו שום אפשרות לחזור בתשובה יותר. למה? הוא מסביר את הסיבה ואת ההיגיון. הוא אומר, לפני העבירה לא היה לו כוח, הוא עבר עבירה, אז לפני העבירה לא היה לו כוח לעמוד בניסיון, והוא נכשל. הוא אומר, ברגע שאדם נכשל פעם אחת בעבירה אחת, אם אדם נכשל פעם אחת בעבירה של תאווה, כוח התאווה שעכשיו נכנס בתוך הנפש שלו, הוא התעצם פי אלפים ורבבות ממה שהיה לפני העבירה. אז אם לפני העבירה הוא לא יכול להחזיק מעמד, איך הוא יכול להחזיק מעמד עכשיו? ודאי שהוא לא יכול להחזיק מעמד. רבי נוער אומר, ודאי שהוא לא יכול להחזיק מעמד. אבל אחרי, אז מה אדם יכול לעשות? אם כך, לכאורה, עבודים במדבר אנחנו, מה נעשה?
אז אומר רבנו אריה דבר נפלא, להתגבר אדם כבר לא יכול. מה אדם כן יכול? לרצות להתגבר. זה עדיין לא נעלם. הרצון להתגבר ולחזור בתשובה שלמה לא נעלם איתנו. והוא אומר, ולפי הרצון של האדם, רבנו אריה כותב בשאר הגלגולים בכמה מקומות, הוא אומר, שולחים נשמה של צדיק לאדם שתסייע לו, ולבד, מה שאמרנו שאי אפשר לעמוד בניסיון לבד, אבל בסיוע אור הנשמה של הצדיק שמסייעת לנו, אדם כן יכול. זאת אומרת, יש כזה מושג שנקרא עיבור, הנשמה של הצדיק מתעברת בנו. זה סודות, אנחנו לא מבינים. אבל כל הערה רוחנית, פנימית, נפשית, בלב, שאדם מרגיש התעוררות, צריך לדעת, זה בא כאחד, איזה נשמה של צדיק סייע לו, ומזה אדם מקבל עכשיו התחזקות. למעשה, כל התשובה של הדור שלנו בהכרח, כל מי שהיה רחוק, וזה רוב הדור, היה רחוק והתקרב, בוודאי שנשמה של צדיק באה וסייע לו. זה חייב להיות ככה, הדבר הזה. ולא רק זה שהיא באה ומסייע לו, האדם יכול כל פעם להגביר את הסיוע הזה. הרצונות, התפילות, ההשתדלות שלנו, הבקשות שלנו, הם מגבירים את הסיוע הזה. זאת אומרת, זה לא דבר שנפסק. לא רק שהוא לא נפסק, הוא לא בעל עוצמה אחת. זה לא כפתור עם זה, לחץ הזה, הוא פועל. לא, יש פה ווליום. אפשר להגביר את עוצמת הסיוע של הנשמה של הצדיק אלינו. רבנו ארי אומר לרבנו חיים ויטל את כל סדר העלייה שלו, של רבנו חיים ויטל. הוא אומר, ואיך זה הולך? הוא מזליר זה בשאר הגלגולים. אומר, בהתחלה בא הצדיק משורש הנשמה של האדם, לכן גם הרבה פעמים אדם מרגיש שזה חיבור דווקא עם צדיק מסוים. אם אדם מרגיש שזה התקשרות, התחברות עם איזה צדיק מסוים, שמה שזה משורש נשמתו. ואז האדם קיבל סיוע, ואז הוא עלה למקום מסוים. אומר, עכשיו, רבנו הרי אומר, עכשיו צריך סיוע של צדיק יותר גבוה. וברגע שהוא צריך את זה, יבוא נשמה של צדיק יותר גבוה לי, להעיר לו, להתעבר בו, לסייע לו בעבודה. וכן הלאה, עד שהגיע למי שיסייע לו, משה רבנו בעצמו. הרמח"ל כותב בספר אוצרות רחמח"ל, עד שיבוא משה רבנו ויעיר בו. הרמח"ל כותב, וכל צדיק שמאיר באדם, אם אדם ינצל את זה לטובה, דהיינו לעבודה, לתפילה, לרצונות, יחזור בתשובה וכן הלאה, ינצל את הנקודה הזאת, יגיע למדרגת הצדיק עצמו. זאת אומרת, הצדיק זה לא רק מאיר בנו, אלא אדם יכול להגיע למדרגת הצדיק עצמו. הרמח"ל כותב בספר אוצרות החמח"ל, וכל אדם יכול להגיע למדרגת משה ממש. זה ממש כמו שרבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. למעשה, הנקודה הזאת היא, זה כתוב בכמה מקומות בליקוטי מוהר"ן. אפשר להגיד שכל הליקוטי מוהר"ן מסתובב סביב הנקודה הזאת. אבל בתורה קכ"ט, ארץ אוכלת יושביה, אז רבנו אומר, כאשר האדם מתחבר, מתקשר ומרגיש אהבה לצדיק, על ידי זה הופך להיות ממהות הצדיק עצמו. כביכול, הרבנו אומר נאכל הצדיק. למה הרבנו משתמש בלשון הזה הייתי נאכל הצדיק? משל, הרבנו משתמש בלשון משל. כי הרי האוכל, כשאדם אוכל, האוכל הופך להיות, אחרי שהוא מתפרק בגוף, הופך להיות חלק מהגוף. זאת אומרת, הוא שינה את המציאות שלו, ממציאות של אוכל, ואם למשל הוא אכל ירק, אז זה צומח, זה נקרא מדרגת צומח. ברגע שאדם אכל אותו, מה קרה לצומח הזה? לא הפך להיות בעל חי, הפך להיות יותר גבוה, מדבר. אותם מרכיבים שבעצם לפני האכילה היו במדרגה שנקראת צומח, עכשיו הם במדרגת מדבר. אז רבנו נוקט בלשון הזאת, נאכל למהות הצדיק. רבנו אומר, אתה בא לצדיק, ואתה לא רוצה, אני לא אומר אף אחד אחר, אבל מישהו סיפר לי שהוא מגיע לצדיק, אז הוא מגלה שהוא בעצם הוא בהמה. פעם אחת הוא ירד על ארבע ואמר שם בזה, בציון, סיפור אמיתי. פעם הוא אמר, התחיל לעשות הוא אמר לרבנו, רבנו, כבש הגיע אליך. לא, עכשיו תתחיל לעשות אותי בלעדיו. היה שיעור שהרבה שנים אמרנו שבהתחלה היינו כבשים אצל יעקב אבינו, אחר כך באנו במצרים. אז אמרנו שלפני שאדם נהיה בן אדם, הוא צריך להיות כבש אצל הצדיק. אז יהודי ליטאי מארצות הברית, תמימות גדולה. אז הוא נסע איתנו בראש השנה, זה היה לפני למעלה מ-15 שנה. אז אחר כך הוא סיפר לי, הוא אומר, באתי לציון, זכרתי את השיחה הזאת, שהיינו כבשים אצל הצדיק, אמרתי לו, אומר, ירדתי על ארבע, עשיתי מה בציון, אמרתי רבנו, פה כבש, אין פה בן אדם. עכשיו תתחיל לעשות אותי בן אדם. אז הצדיק שמח מהדברים האלה. וצריך להגיד לצדיק,
תתעבר בי, תאיר בי, ותתחיל לעשות אותי בן אדם. אני לא בן אדם, אני בינתיים הנפש הבהמית כל היום שגעת אותי. פה אני רוצה לאכול סטייקים, ופה אני רוצה לאכול גלידות, ואני תמיד ממתין, קשה לי להמתין 6 שעות. אז אני משתדל לאכול את הסטייקים בערב ואת הגלידות ביום. אני הולך ברחוב, אני לא יודע למה אני מרגיש שקיבלתי פתקה משמיים, שאני צריך לזכור את כל הרחוב. האדם מרגיש, הוא הולך 100 מטר, כביכול, בסוף ה-100 מטר מחכים לו ואומרים לו, תראה, אם יהיה מישהו שהולך ברחוב ואתה לא תוכל למסור עליו דין וחשבון, איך בדיוק הוא נראה ומה הוא לבש, ותיתן את הדין על זה. אנשים הולכים עם עירה כזאת, שמרגישים שכל 100 מטר ישאלו אותם בדיוק מי הלך ברחוב. חייבים לראות את כל, את כל הדמויות ברחוב. אז זה בעצם, זה כבשים, אנחנו כבשים, זה הנפש הבהמית. מוליכה אותנו, הצדיק, בלי הצדיק אי אפשר לעלות מהמקום הזה. צריך לדעת, זה בירור מאוד גדול לנקודה הזאת. אבל בכוח הצדיק, אפילו האדם הכי גרוע בעולם יכול לעלות למדרגת אדם ומדרגת צדיק. זה הדרך, רבן ארי כותב, זה הדרך שהקדוש ברוך הוא נתן, זה תמיד היה ככה, צריך לדעת, זה תמיד היה ככה, אבל בדורות שלנו זה מאוד, מאוד באתגליה, מאוד זה מאוד מודגש הנקודה הזאת, כמה אנחנו צריכים את הסיוע של הצדיק. לכן, שאחד אני, באופן כללי בזמן תקיעת השופר, לבקש, לחשוב, לכוון את הכוונה הזאת, שנשמת הצדיק תתעבר בי ולא תעזור אותי. למי שאני אהיה, בעזרת השם, שנזכה להיות בציון, אבל אפשר גם אם אדם יכול לבקש את זה בכל אתר, בכל מקום, לבקש מרבנו, רבנו תתעבר בי, זה דבר אחד. דבר שני, אם אתה תראה שהיצר רע, סיטרא אחרא, באה, מתחילה להילחם איתי, תזהיר אותם. כמו שיש כזה דבר, שמישהו שיש לו איזה חבר מאוד חזק, אז הרבה פעמים הוא אומר, תיזהר, אם אתה תתחיל איתי, אני אביא את החברים שלי. יש לי חבר, אף אחד לא מתעסק איתו. ויש כזה דבר, שמביאים חברים. אז צריך לדעת שזה, למה, כל מה שקורה בעולם זה מרמז על רוחניות. צריך להגיד לרבנו, רבנו, תזהיר את הסיטרא אחרא, שאם היא מתעסקת איתי, היא מתעסקת איתך. אתה זה. שיזהרו ממך. לפעמים, היצר הרע מאוד מתחיל עם האדם, אז שאדם יכול להגיד לך, אם היה עשה את החיבור הזה, שיגיד ליצר הרע, תיזהר. לא הייתי אתה מתעסק. תדע לך, אתה מתעסק עם רבי נחמן מברסלב. הוא זה, יהיה לך בעיות איתו. אז מישהו שאל אותי, הצעתי למישהו את ההצעה הזאת, אומר לי, תגיד, מה, אפשר להגיד כזה דבר? אחרי הכל מה, אנחנו מילתא דבדיחותא? מה, ברוחניות יש מותר לעשות מילתא דבדיחותא? לפעמים כן, אבל השאלה, אז אמרתי לו, ודאי שזה לא מילתא דבדיחותא. כתוב, מעשה בגמרא, במסכת חגיגה, כתוב שאלישע בן נבויה, כידוע, ירד, נפל לאן שירד, והגמרא אומרת, לא הכניסו אותו לגן עדן בגלל העבירות, לא הכניסו אותו לגנום בגלל התורה שלו. כשרבי מאיר ראה את זה, אז רבי מאיר אמר, אתה רוצה שתיכנס לגנום, בסדר, לא נעים, תקן, כנס לגן עדן, אבל ככה לא פה ולא פה זה לא תכליתי. הכניס אותו לגנום. אחר כך רבי יוחנן ראה שאלישע בן נבויה בגנום. אז רבי יוחנן, הכתוב בגמרא, לא מצא חן בעיניו הפתרון הזה של רבי מאיר. אמר, עכשיו אומרת הגמרא, אמר, אחד היה בינינו חבר, תלמיד חכם, הוא חטא. הוא נכשל, אבל הוא היה תלמיד חכם גדול, מאוד מאוד גדול. אלישע בן נבויה היה אדם מאוד גדול בתורה. אז הוא אמר, לא ראוי לתקן תלמיד חכם בגיהנום, והוציא אותו. אמר, מי הוא זה שיקח אותו מידי? והוציא אותו מהגיהנום, ככה הגמרא אומרת. הבן ישחי ובן יהוידע על המקום שואל שאלה, הוא אומר, בסדר, הוצאת אותו מהגיהנום, אבל מה הועלת לו שזה? נכון שזה לא נעים הגיהנום, לא מכובד הגיהנום, אבל בכל אופן זה מרפא את העבירות שהוא עשה. אז מה הועלת לו שהוצאת אותו מהגיהנום? עכשיו בגמרא לא כתוב, רבי יוחנן אומר רק מי הוא זה שיקח אותו מידי? לא כתוב על מה הוא עשה. אז הבן יש חיים מקשה את הקושייה הזאת, והוא כותב, בבן יהוידע הוא כותב, הבן יש חיים אומר ככה, הוא אומר שרבי יוחנן אמר לא ראוי לו להתקן בגיהנום, אני יוצא אותו מהגיהנום, וכדי שהוא יתקן, אני אביא אותו בגלגול. יבוא אל העולם הזה בגלגול. אבל אם הוא יבוא בגלגול, שהוא בסכנה גדולה מאוד שהוא יחטא, בפרט שהוא חטא בגלגול הקדם, הוא בסכנה גדולה מאוד. אז אומר הבן שלך כך אומר, אמר רבי יוחנן, אני אתעבר בו, ואני רוצה לראות מי מהסטרא אחרא יעז להתקרב אליו כשאני אהיה מעובר בו. איתי הם מתעסקים, לא איתו.
זה מושג לכל הרחוב. עכשיו אנחנו יודעים למה בעולם יש כזה דיבור, יש לי דוד, יש לי אח, יש לי שכן, יש לי חבר, או תיזהרו ממנו. אז זה השורש, זה המקור, הבן איש חי הזה, זה המקור של כל לסמוך על מישהו. אז רואים שיש לזה מקור ברוחניות לסמוך על מישהו, לסמוך על רבנו. לסמוך על רבנו. לכן, להגיד לרבנו בראש, ערב ראש השנה, אפשר כל הזמן להגיד, רק זה ימים שיותר פועלים. להגיד לרבנו, רבנו, שלימדו אותי שיש כזה בן איש חי שאומר שהצדיק יכול להתאבר, רבנו תתאבר בי ותזהיר את הסתרחה. ותרשה לי גם כן להשתמש בשם שלך, כל פעם שיבואו ולהתחיל לזה, להתעסק איתי ולריב איתי, אני לבקש רשות מרבנו, להגיד ליצרה, תזכור, אתה לא איתי אתה מתעסק, אתה מתעסק עם רבי לחמן מברסלב, תיזהר, איתי אתה יכול, אבל איתו אתה לא יכול. למעשה, אמרנו את זה בלשון כזאת, אבל זה באמת מדויק, זה חידוש הנפלא של הבן איש חי. הבן איש חי אומר שיש כזה כוח לצדיק. אתה יודע לדעת שהצדיקים מאוד מאוד שמחים לעשות את הפעולה הזאת. זה לא צער בשבילהם, הפוך. הצדיקים, השמחה שלהם זה לעזור לנו. וככל שאדם, אבינתן כותב, ככל שאדם יותר רחוק, ככה השמחה של הצדיק לעזור יותר גדולה. זה, לכן, ונעשה איחוד, כי הצדיק נמצא איפה שהוא נמצא. הבנו באחד הגוונים המשתנים, זה, אנחנו לא יודעים איפה זה נמצא. עכשיו אנחנו, על עצמנו אנחנו קצת יודעים איפה אנחנו נמצאים. וככל שיותר אדם רחוק מגיע, ואז הוא מתחבר עם רבנו, נעשה איחוד בין העליון ביותר ובין התחתון ביותר. להביא את הגאולה הזה לחפש, מי שיש לו מסירות נפש, לחפש את האדם שהוא הכי הכי למטה. אם יפסו את האדם שהוא הכי למטה, יביאו אותו, יחברו אותו עם רבנו, יגיע לציון, יחברו אותו עם רבנו, יעשה האיחוד של העליון ביותר, עם התחתון ביותר, תהיה גאולה שלמה לעם ישראל. לפני, זה היה 20 שנה בערך, 22 שנה, אז הרב אמר לפני הנסיעה לאומן, אז הרב אמר, תביאו את כולם, את הכי רחוקים, לא רוצים לשמוע אתכם, תגידו שאתם עושים לאומן, ויש שם את הפסטיבל והמסיבות, המועדונים הכי מופלאים בעולם. אז בסדר, תבוא לשם, הם יראו איזה מסיבה, איזה פסטיבל, וזה לא, זה גם לא הזמן של עכשיו, עכשיו עוד אפשר אז לא היה כלום, זה היה מים בברזים לא היה. אז הרב אמר, תביא אותו, תיקח אותו שם בסמטאות של פושקינה, תביא אותו לציון, שיעמוד, ככה הרב אמר, שיעמוד שיעור הליכה של דלת אמות. דלת אמות 2 מטר, כמה אדם הולך 2 מטר? 3 שניות, 4 שניות? שיעמוד 4 שניות בציון, אחר כך אתה תברח, תסתתר בדירה, הוא יחפש אותך להרביץ לך, אבל תסתתר, תברח. רק תביא אותו שיעמוד 4 שניות בציון. זה הכל. כל מה שאדם, כל מה שהנשמה צריכה זה, לא, הרב אמר, הוא לא יגיד תיקון הכללי, לא מדובר על אלה שאפשר להגיד להם להגיד תיקון הכללי, מי שיגיד את זה מה טוב, רק שאדם יבוא, יעמוד 4 שניות בציון, רק תלך, זה לא משנה כבר, אז מה קרה? חיבור. נעשה חיבור בין הנשמה של הצדיק לבין הנשמה של האדם. זהו, אז הרבנו כבר מתחיל לטפל באדם. עכשיו, כמה שאדם מתחזק, לפי המסלול של האדם זה המהלכים שיהיו אחר כך. אבל צריך לדעת, האדם כבר מחובר. וכבר רבנו כבר לא יעזוב את הזה. רבנו מזהיר את הסתרא אחרא. אז הנקודה הזאת, זה נקודת ההתקשרות וההתחברות עם הצדיק. איך מתחברים ומתקשרים? אמרנו, בראש השנה זה השורש של כל השנה, זה לכוון שאנחנו רוצים שנשמת רבנו תהיה איתנו כל השנה, כל החיים, בעולם הזה, בעולם הבא, תמיד נהיה בחלקו של זה, בחלק הצדיק. הנקודה השנייה זה להשתדל ללמוד את התורות, לקיים את העצות. המדרגה הגבוהה ביותר בהתחברות עם הצדיק, התקשרות עם הצדיק, זה אהבה. שמרגישים אהבה לצדיק. ההרגשה של אהבה לצדיק זה למעשה מביא את כל העניין של ההתקשרות לשלמות גדולה מאוד, ולבקש על זה, כל זה זה לבקש בראש השנה. ערב ראש השנה לא משנה. מי שנוסע לבקש את זה בציון, מי שלא נוסע איפה שהוא יהיה, כל אחד, ההתפשטות של רבנו היא מאוד זה. רבנו מאוד גדול, הוא יכול להתפשט בכל אתר ואתר. וזה הנקודה השלישית לכוון בתקיעת השופר. שנהיה קשורים ונכללים בנשמת הצדיק, וזה בעצם כל הישועות שלנו
זה מהנקודה הזאת. נוסיף בזה עוד נקודה אחת, יש שאלה, מישהו שאל אותי השבוע, האם כל הדיבור הזה שהנשמה של הצדיק מתעברת וזה, האם זה נאמר רק הצדיקים שעזבו את העולם, או גם צדיקים, צדיקים חיים? אז למעשה, בצורה מפורשת כתוב מפורש שגם צדיקים חיים. זה קורה גם עם צדיקים חיים, ולפעמים אפילו יש מעלה עם צדיקים חיים מבחינת ההרגש של הדבר, יש בזה מעלה. אז אחד המקורות של היסוד הזה, זה יש ספר מאוד מאוד יסודי וחשוב בהלכה, זה נקרא שו"ת הרדב"ז. שו"ת הרדב"ז זה אחד הספרים למעשה שהם יסודות ההלכה. הרדב"ז חי בתקופת רבנו אריה, הוא כבר היה מאוד מאוד מבוגר. הוא היה קרוב לגיל 100, הוא היה בצפת, וכמעט שהספר שו"ת הרדב"ז כמעט יסודות ההלכה. כמעט בכל מקום פסקו הלכה כמותו. היה גדול, יש לו אלפי תשובות, לשו"ת הרדב"ז יש אלפים של תשובות. באמת מאוד מעניין, הרדב"ז מאוד גם עצורה. אז הרדב"ז כותב שם בכמה תשובות, הוא כותב על ההתקשרות עם צדיק בחיים, ובשתי מקומות הרדב"ז כותב, בלשון הזאת, והצדיק בחיים מתעבר באדם. ככה הוא כותב. הוא כותב את זה, מקום אחד הוא כותב לגבי תפילה, ברגע שאדם מתפלל עם הצדיק, ורואה את הצדיק, או, הרדב"ז אומר, או, בשביל מדבר עם הצדיק ורואה את הפנים של הצדיק, אז הרדב"ז אומר, ובזמן הזה נשמת הצדיק מתעברת באדם. מתעברת באדם, זאת אומרת, כל מה שדיברנו עכשיו זה גם הצדיק בחיים חיותו יכול לפעול את כל הפעולות האלה בדבר הזה. אז זה, באופן כללי, ההתקשרות שלנו עם הצדיק זה הנקודה השלישית. לסיום, נגיד רק עוד נקודה אחת. אמנם בדרך כלל, ברור השם, אצלנו אין כל כך בלבול בזה, אבל לדעת, מבחינת אפילו לדע מה שתשיב לפיקורס, אבל זה, יש איזושהי טעות בנקודה הזאת. וזו שאלה מאוד יסודית, האם מותר לדבר עם הצדיק בציון שלו? עכשיו, בדרך כלל בברסלב זה פשוט שכן. אבל יש בזה שאלה, יש בזה שאלה, בשולחן ערוך, בסימן, הלכות ערב ראש השנה, סימן תקופי א', אז שם כתוב, הרמ"א כותב, וטוב ללכת לקברות בערב ראש השנה ולהתפלל שם. וכל המפרשים מסבירים, כמובן שבעיקר לקברות צדיקים, זו הכוונה, לקברות. ואז המגן אברהם, המשנה ברורה, מביאים דעת פוסק ראשון מהראשונים, המהר"יל. המהר"יל כותב, ולא ישים מגמתו אל המתים, אל הנפטרים, ולא יבקש מהם, אלא יבקש בזכותם. גדולה זכותם לסייע לנו, אבל לא לפנות ישירות אל הצדיק, אלא לפנות לקדוש ברוך הוא, רק לבקש בזכות הצדיק. היסוד הזה שזה מובא, מעורר הרבה פעמים שאלות. הרי אנחנו רואים שאנחנו ממש לא נוהגים כך. אנחנו, אצלנו בברסלב זה כמעט מנהג של כל הדורות, לדבר עם הצדיק וכן הלאה. אז צריך לדעת, קודם כל יש בזה שאלה הלכתית. בדבר הזה זה שאלה הלכתית, האם מותר או לא. אז למעשה ככה, ראינו די הרבה פוסקים ספרדים, לא יכולים להגיד שראינו כולם, אבל די הרבה פוסקים, אין פוסק ספרדי אחד שמסכים עם הדעה הזאת, וכולם אומרים שמותר לדבר עם הצדיק. יתר על כן, גם הרבה פוסקים אשכנזיים אומרים שמותר לדבר עם הצדיק. לרב עובדיה יש בחלק ב' ביחווה דעת תשובה על הדבר הזה, והרב עובדיה מקשה קושיות גדולות על הדעה הזאת, והוא מביא ראיות מפורשות מהש"ס, מסיפורים, מחז"ל, מדרשים, גמרות, שדיברו עם הצדיקים. זה אחד הדוגמאות, כלב בן יפונה במערת המכפלה דיבר עם אברהם אבינו, זה מדרש מפורש, ויש עוד הרבה ראיות לדבר הזה. אז צריך לדעת שקודם כל, מבחינת ההלכה, ודאי שלפי ההלכה מותר לדבר. יש שאלה, למה בעצם המהר"יל, המגן אברהם והמשנה ברורה, גם ידעו את הגמרות האלה? אין שום ספק שהם ידעו את זה. באמת, למה הם אסרו? באמת, הם אסרו מצד חשש שאדם לא יתבלבל. כי אחרי הכל, עם כל הכוח וגדולת הצדיק, יש בורא ויש נברא. לא להתבלבל במושג הזה שנקרא בורא ונברא. אז לכן אמרנו שכשאדם לא יתבלבל, כי יש כאלה, יש מצב לפעמים, מתעורר אצל האדם, הוא יכול לשבת שעתיים לדבר עם רבנו, ואז אולי ייכנס משהו ללב,
איזשהו נקודת עטייה, איזו נקודה של להרבב בין הבורא ונברא, וזה פגם, זה נקודה של פגם. לכן אמרנו, לפני שנים אמרנו, אפשר לעשות, כל אחד לפי הרגשתו, לפחות פעם אחת, אפשר לעשות, מי שמרגיש יותר, לעשות גילוי דעת. הגילוי דעת אומר, גם כשאני מדבר עם הצדיק, אני פונה, אני מבקש ממנו עזרה, אני יודע שאני פונה לצדיק, כי הוא יודע להעלות את הצירופים של התפילות שלנו, יודע לפעול עם כל המציאות שלנו, ולהעלות את זה לפני הקדוש ברוך הוא, ובאמת, יש רק אחד, יחיד ומיוחד, בורא עולם. והצדיק הוא גם נברא, נכון? נברא גבוה מאוד, נעלה מאוד, כל השפע לעולם יורד דרכו, אבל אחרי הכל, יש פה בירור, יש בורא ויש נברא, ולא להתבלבל בנקודה הזאת. אז לכן, הרב מורגנשטרן כותב שלכן הם אסרו, בגלל החשש של בלבול, לכן הם אסרו. אמרנו, במסירת מודעה, אדם מברר את זה. וכל אחד יכול לעשות את זה לפי רצונו, פעם אחת בחיים, כל פעם שהוא מגיע לציון או לכל ציון, לא משנה, זה כל אדם לפי הרגשתו. רק שיתברר לנו הנקודה הזאת, גם כשאנחנו מדברים עם רבנו, זה ברור שאדם אומר, רבנו תעזור לי להתגבר על היצר הרע, רבנו תעזור לי כך, הכוונתנו היא שרבנו יכול לפעול, להעלות את התפילה שלנו, את הרצון שלנו לפני הקדוש ברוך הוא, לפני כיסא הכבוד. הקדוש ברוך הוא מינה את הצדיק להיות בעל הבית של העולם. זאת אומרת, יותר, עם הגדרה נכונה, אז הקדוש ברוך הוא היצרן של הזה, והוא מכר את כל הזכויות לצדיק. הוא אמר לו, תפעיל את המכולה הזאת כמו שצריך. זה הזכיין של המוצר. אז זה נקודה, זה נקודה. הרבה פעמים שומעים את הטענה הזאת שפנייה לצדיק יש איסור מהתורה שנקרא דורש של המתים. דורש של המתים זה לפנות אל המתים באיזושהי פעולה כלשהי, בקשה או פעולה כלשהי. אז צריך לדעת, קודם כל, מבחינה הלכתית, כתוב בזוהר הקדוש שדורש של המתים, מי נקרא מתים? רשעים. מי שהולך לקברות של רשעים כדי להגביר את כוח הטומאה, זה נקרא דורש של המתים. הזוהר אומר, וכי צדיקים, אחת הצדיקים שאנחנו הולכים אליהם, וכי הם נקראים מתים, צדיקים במיטתם קרויים חיים. אז בכלל אין פה דור, זה דעת הזוהר. אין פה בכלל עניין של דורש של המתים. אבל יש כאלה שבכל אופן מתפלפלים בנקודה הזאת. אבל אמרנו, מה שאמרנו קודם זה פותר את הנקודה הזאת. אבל לפני 15-20 שנה, הרב אמר, דיבר, זה היה באלול, אז הוא דיבר על הנסיעה, אז הוא אמר שיש אומרים שיש פה בעיה, עבירה, או סניף של עבירה, של דורש של אמיתים. אז הוא אמר, הרב אמר, בוודאי שיש פה בעיה של דורש של אמיתים, אבל לא לנו. הוא אמר, רבנו מתייחס אלינו, אז הוא עובר על דורש של אמיתים. ברגע שהוא מתייחס אלינו, אז יש לו איזה. אבל רבנו יודע להסתדר עם העבירות האלה. רבנו יסתדר עם הנקודה הזאת. אז על כל פנים, הלכה למעשה צריך לדעת, אפשר לדבר עם רבנו בציון ולבקש. רבי נתן אמר לרבנו, תקשור אותי לשק שלך. אבל בדור שלנו הרבה אנשים אמרו לי שיש להם פחדים להיות בתוך שק סגור, אז לכן קשה להם להגיד את הבקשה הזאת. אז אמרנו לפני כמה שנים, אמרנו שאפשר לבקש מרבנו במהדורה מודרנית, במלבוש של הדור שלנו. היה לפני 12-13 שנה, הייתי אצל, ביקרתי מישהו, היה במעצר בית, אז הוא הגיע לפתח של החצר, אז הוא אמר לי, עד כאן זה, אני יכול ללוות אותך. אמרתי לו, מה קרה? ואז הוא הראה לי מתנה, הוא קיבל מתנה, הוא הראה לי על היד צמיד מאוד מאוד יפה. אמר לי, אתה רואה, זה היה משטרת ישראל, נתנה לי את זה במתנה. הוא אומר לי, קוראים לזה אזיק אלקטרולי. אז לא כל כך ידעתי את הכללים של אזיקים אלקטרונים. אז אמר לי, תראה, זה מתוכנת באופן כזה שעד השאר של החצר מותר לי לעבור. אם אני יוצא עכשיו מטר, ארבע ניידות מוקפצות תוך כמה שניות אליי. אמרתי לו, כן, מה זה, כזה כוח משוכלל? הוא אמר, כן, זה הכל פועל בטכנולוגיה משופרת, היום זה עוד יותר משופר הטכנולוגיה הזאת. אדם עובר את הכללים של האזיק האלקטרוני, קופצים עליו ישר איזה, ניידות. אמרתי לו, אז התחזקנו, אמרתי לו, תשמע, עכשיו גילית לי סוד גדול מאוד בזה, בעניין של ראש השנה. עכשיו, במקום לבקש מרבנו, תקשור אותי לשק, זה לא נעים. יש כאלה שיש להם חרדות בתוך שק להיות. אפשר להגיד לרבנו, רבנו, תשים עליי אזיקים אלקטרונים. בידיים, ברגליים, בעיניים, באוזניים, בפה. כל פעם שאני הולך לעשות איזה שטות,
אז תראה, עברתי על הכללים של האזיק האלקטרולי, תקפיץ ארבע ניידות של המחנה של מיכאל, גבריאל, אוריאל, רפאל, כל הניידות של המלאכים, תקפיץ על, שלא ירשו לי בשום פעם אופן לעשות שטויות. זה, רוצה להגיד לכם מניסיון, זה עובד נפלא. להגיד לרבנו, רבנו, פעם, פעמיים, שלוש, אפשר להגיד לו גם כל יום, רבנו, רבנו, תקשור אותי לאזיקים אלקטרוניים כאלה, כל פעם שאתה רואה אותי, או מסתכל לא טוב, שומע לא טוב, מדבר לא טוב, הולך, ארבע ניידות של איזה, ניידת של מיכאל, ניידת של גבריאל, שיעשו לי איגוף, לא ייתנו לי בשום פנים באופן, אם צריך שיעצרו אותי. אני לא אכפת לי להיות עצור במחנה מיכאל או במחנה גבריאל. אז כל זה כמובן זה נאמר בלשון של בדיחות, אבל צריך לדעת את הדברים פועלים. הדברים האלה הם פועלים מאוד, יהיה רצון שנזכה שיהיה לנו שנה של המתקת הדינים, של רחמים, של חסדים, וכל עם ישראל יחזרו בתשובה שלמה, תהיה גאולה ברחמים. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.